שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. זמן כנסת, התוכנית שתפשפש בעבודת הכנסת ותביא לכם את הנושאים החשובים שלפעמים ככה נעלמים לנו מסדר היום. נתחיל לפני הכל בדברים שאמר אתמול במליאה השר דודי אמסלם. הנה לפניכם. אתה, לפי מה שקראנו, אתה שיבשת חקירה, אתה. כראש להב. שנייה, אתה. מה שקראנו. אני קראתי את זה באחד העיתונים. כן. דרך אגב, שמעתי בעצם מי אמר. שנייה, לא. שמענו את אשכנזי. מספר את זה בחקירות, דרך אגב. שנייה, לכן אתה יודע את האמת. אתה יודע את האמת. אתה יודע מה עשית. אז אתה לפחות תשתוק. אתה תשתוק. אם כן, השר אמסלם מטיח בחבר הכנסת יואב סגלוביץ' על שיבוש החקירה לכאורה בפרשת אשכנזי, מה שקרוי, כפי שאנחנו יודעים, בשגיאה פרשת הרפז. סגלוביץ' מגיב לו לאחר מכן, הוא מתייחס בין השאר לראש הממשלה נתניהו, לכתב האישום נגדו, הוא מציין שראש הממשלה עשה עבירות והוא עומד לדין. בלי לכאורה, בלי לסייג, מבחינת סגלוביץ', ניצב במשטרה, ראש אגף החקירות והמודיעין לשעבר, ראש הממשלה ביצע עבירות. אבל רגע, זה לא נגמר. השר החדש, יזהר שי, שר המדע והטכנולוגיה, מטעם כחול לבן, פונה היום לראש הממשלה נתניהו ודורש שהשר אמסלם יתנצל, יחזור בו מדבריו או שישוחרר, כלומר, לפטר אותו מתפקידו, כי דבריו אינם עומדים, כך אמר, במבחן הממלכתיות. הבנתם איך זה עובד? סגלוביץ', שהעביר פרטים לרמטכ"ל לשעבר אשכנזי מתוך החקירה ביחד עם המפכ"ל דאז דודי כהן, הוא ממלכתי. סגלוביץ' שמייחס לראש הממשלה עבירות, למרות שלא הורשע, הוא ממלכתי. סגלוביץ' ששואל את דודי אמסלם בפליאה, אם הוא קורא עיתונים, הוא סופר סופר ממלכתי. אז באמת, אנשי כחול לבן ויש עתיד, אל תטיפו מוסר לאף אחד. מערכת אכיפת החוק צריכה, חייבת, להיות תחת ביקורת. לא מפטרים שרים על השמעת ביקורת, וממלכתיות אין משמעותה לשמור על פקידים שיקורי כוח, ועל הדרך לרמוס את שלטון החוק. זיו מאור, שלום. אהלן יערה, ברכות על התוכנית החדשה. אגף המשפטי של אם תרצו, יושב ראש האגודה לזכות הציבור לדעת, תודה רבה על הברכות, תודה, תודה. איזה מונולוג, איזה מילים כדרבנות. מה אתה אומר על דודי אמסלם, על השר דודי אמסלם? תראי, אני מסתכל על הדבר הזה ואני מרחיב את העדשה, בסקופ יותר גדול צריך להבין שיש פה קואליציה מאוד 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 רופפת, שלא לומר רופסת. הדבר הזה לא יחזיק. כן. צריך לזכור שהבחירות האלה, מעבר לסוגיית הקורונה שעפפה אותן, היו על השאלה הספציפית הזאת. האם יש לנו פרקליטות, כמו שאמרת, שיקורת כוח, נטולת ביקורת לחלוטין, כאשר השרים וחברי הכנסת עובדים אצלה, או שנבחרי הציבור יעשו את הצורה של הציבור? שמע, יואב סגלוביץ' עמד אתמול מעל דוכן המליאה, אחרי הדברים של השר דודי אמסלם, והתחיל לדבר על להב, לדבר בשבחו של יחידת להב. אתה יודע, ואנחנו מכירים את הסיפורים. מסמך מני יצחקי, רוני ריטמן, אלשך לאחר מכן, המפכ"ל לאחר מכן. כלומר, אנחנו יודעים את הסיפורים, הדברים לא נחקרים. פרשת הממד החמישי, יזהר שי, חבר כנסת מטעם כחול לבן, בראש כחול לבן עומד בני גנץ, בני גנץ, פרשת הממד החמישי. מה קורה עם הממד החמישי? אז קודם כל, נסיט את הממד החמישי בצד, ובואי נדבר על התופעה הזאת שנקראת להב 433. כן. מה זה היחידה הזאת בכלל? יואב סגלוביץ' עמד בראש החקירה נגד משה קצב. חקירה שמנקודת המבט של מערכת אכיפת החוק הסתיימה בהצלחה מסחררת, לא פשוט להעמיד לדין נשיא מדינה מכהן בנסיבות שבהן קרו הדברים. והוא קיבל פרס, שאלו אותו מה אתה רוצה אחרי הצלחה מסחררת הזאת, ואמר אני רוצה יחידה שתתמקד בחקירת שחיתות. אבל יש בעיה, מדינת ישראל עם כל המורכבות שלה לא מושחתת מספיק כדי להצדיק יחידת אכיפה בכזה היקף. אבל עובדים שם מאות שוטרים, עובדים שם עשרות חוקרים, יש שם המון המון משאבים שזורמים לשם בלי הפסקה. צריך להגיד, הליכוד הקים את ה... נכון. סגלוביץ' עמד בראש להב, מטעם המשטרה, הוא היה ראש אגף חקירות מודיעין, אחרי זה הקים את להב, אבל מטעם הליכוד, היה שם דיכטר, אם אני לא טועה, שהיה שר לביטחון. התובנה שיש כאן תופעה כואבת וקשה של חתרנות פקידותית חלחלה לימין רק בשנתיים שלוש האחרונות, ואולי אפשר לומר למיינסטרים של הימין, רק בשנה האחרונה.
כל הרצף של השנים הראשונות של ממשלות נתניהו, מאז 2009 ועד היום, התאפיינו באמירת הן לפקידים. כן. מעט מאוד אנשים, ארז תדמור עם הספר שלו, ואת בתוכנית ברדיו, וריקלין בכל מיני מקומות, אמרו, יש כאן בעיה של... ורוטמן, יש כאן בעיה של חתרנות פקידותית, וכאשר באה המשטרה ואמרה לשר לביטחון פנים דיכטר, תשמע, צריך יחידה שתטפל בשחיתות שלטונית, אומר נציג השלטון, ברור, כן. ולא הבין שיש כאן מתח מובנה בין הפקידות לבין נבחרי הציבור. תקשיב, אני רוצה לעשות עוד איזה עניין, ולא סתם לקחתי את הממד החמישי, כי איזר שי אמרנו חבר כנסת במפלגה של גנץ, וגנץ זה כל סיפור הממד החמישי. הממד החמישי לפני כמה חודשים, עוד לפני הקורונה, אם אני לא טועה, באזור פברואר, עבר מהפרקליטות למשטרה. היה שם איזה... מהמשטרה לפרקליטות, או חזר למשטרה? מהפרקליטות... חזר למשטרה, השלמות חקירה. למשטרה שיחקרו את הדבר הזה. לא, מימד החמישי צריך להגיד, ממלא מקום פרקליט המדינה, בזמנו, דן אלדד, אמר, צריך לפתוח בחקירה, לחקור. המשטרה קיבלה את החומר ואמרה, אנחנו פותחים בחקירה. כן. עד היום, אנחנו לא יודעים שום דבר על הנושא הזה. אני מניחה שאם נשאל את המשטרה, יגידו שהדברים אתה יודע, חקירה בהתנהלות, לא מגיבים וכולי. אני באמת לא... זה, אבל עד היום אנחנו לא יודעים מה קורה שם. עכשיו אני שואלת. דודי כהן היה יועץ חיצוני של הממד החמישי, והוא המפכ"ל לשעבר. מוטי כהן, שאין לי שום דבר נגדו, אבל הוא ממלא מקום מפכ"ל המשטרה היום. כן. המשטרה ברשות מוטי כהן תחקור את החברה שדודי כהן מעורב בה, ואנחנו לא שוכחים שבני גנץ נפגש עם היועמ"ש לפני יומיים, ואמר שהוא ישמור עליו ויגן עליו. בל נשכח שפרשת הממד החמישי... מי יחקור את הדבר הזה? שאיזר שי עכשיו אומר ממלכתיות, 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 השר החדש, כן? כן. איזה ממלכתיות? אז נגיד כמה דברים. קודם כל, הפרשה הזאת, פרשת הממד החמישי, אסור לשכוח, היא פרשה שבליבה נוגעת התנהלות בתוך המשטרה ממש. לא רק העובדה שדודי כהן יעץ לממד החמישי, מישהו שם חתם על ההסכם של הפיילוט הזה שהיה שווה מיליוני שקלים, ואם לא נעשו מעשים פלילים, בתקופה הזו לכל הפחות הייתה שם בעיה חמורה של חוסר שיקול דעת. עכשיו, מעבר לנקודה הזאת, השאלה מי יחקור היא שאלה קריטית, ויש לנו ניסיון עם הדברים האלה. כאשר יש עבירות חמורות מאוד בתוך המשטרה, היה לנו פרשת צחי בנור ב-2007, היו פרשות מאוד מאוד חמורות שקדמו לזה, התשובה היא שמעבירים לרשות ניירות ערך את הסמכות לחקור. זה דבר שקורה לעתים נדירות, וזה גם מה שצריך לעשות כעת. זו יחידת חקירה שאומנם היא מתמחה בתחום של ניירות ערך, וכאן אנחנו לא עוסקים, אומנם יש כאן איזשהו היבט של הנפקה, אבל לא זו הנקודה. זו פשוט יחידת חקירה שהיא באמת איכותית, והיא באמת עצמאית לחלוטין מהמשטרה. מח"ש הוכיחה את עצמה כבלתי ראויה לפרשות בסדר גודל כזה. התשובה היא רשות ניירות ערך, והכדור כרגע מונח לפתחו של השר לביטחון פנים, שצריך להעביר, לקחת את התיק הזה החוצה מהמשטרה, ולהעביר אותו לגורמים העצמאים ברשות ניירות ערך. אוחנה יעשה את זה? השר אוחנה יעשה את זה? זו שאלה, זו שאלה. אגב, מאחר שישראל כץ, שר האוצר, השר שאחראי על רשות ניירות ערך, הוא גם מהליכוד, אז אפשר למצוא פה רמה מסוימת של ניקיון כפיים ושל היעדר ניגוד עניינים. אם האוצר היה בידיים של כחול לבן, אז גם זה לא... תראה, אנחנו... מדובר פה בתוכנית כנסת לחלוטין, אבל הסיפור הזה שמערכות אכיפת החוק תמיד מושך אותנו. הוא אינטגרלי, הוא תמוע בתוך הפוליטיקה. כן, גיל ביילין, שלום, יועץ אסטרטגי, מצטרף אלינו. ראית את הדברים של דודי אמסלם במליאה ושל יואב סגלוביץ'? אני מודע למה שקרה, למה שקורה. רוצה קצת להתייחס, דיברנו עכשיו ארוכות על כל העניין הזה באמת, על מערכת יחסים בין הפוליטיקאים למשטרה, איך המשטרה תופסת את הדברים, והביקורת, אתה יודע, הביקורת שנשמעת בעיקר מהליכוד, אני חושבת, כלפי מערכות אכיפת החוק, משטרה, פרקליטות וכן הלאה. ואנחנו שומעים אמירות של הסתה וכולי, איך אתה תופס את זה? זה מדהים שלא החליפו את דף המסרים. אנחנו אחרי 3 מערכות בחירות, כבר יש ממשלה ודף המסרים עדיין נשאר, אכלו לי, שתו לי. מי זה דף המסרים? יש אחד, דף מסרים, משם יש אחד, קוראים לו בנימין נתניהו, הוא מוריד את זה הפעם לאמסלם. אני אסביר בדיוק למה אני מתכוון. אני מנסה להבין. למשל, השר דודי אמסלם נואם במליאה. למה זה דף מסרים, ומה שסגלוביץ' אומר אחר כך תגובה, זה לא דף מסרים? אני לא אמרתי על אחרים שזה לא דפי מסרים. אז כולם דפי מסרים. כן, אבל פה יש דף מסרים, שכמו שביבי אמר על הדברים הבאמת חשובים שהם משעממים, אז הדף מסרים של ביבי, שהוא בן יותר משנה, הדף הנוכחי הזה, הוא באמת משעמם אותנו. אתה יודע, גם זה שאומרים שפרשת, מה שקרוי פרשת הרפז, לדעתי לא פרשת הרפז, פרשת אשכנזי, אומרים כל הזמן משעמם. זה גם דף מסרים של התקשורת, לא יודע. זה לא משעמם, כי אף אחד מאיתנו לא באמת יודע עוד מה היה שם, אז דבר כזה. כן. אז יכול להיות שאותך זה נורא משעמם. גם הצופים והמאזינים יודעים.
אוקיי, עדיין לא כולם יודים מה באמת טוב. היה שם, זה עוד לא יכול לשעמם. אבל אני אגיד לך, מה שמשעמם, הרגע, מה שמשעמם... רגע, ניתן לגיל להשלים את המשפט. זה הסיפור הזה שעוד פעם... קשה לי עם הביטוי דף מסרים, אבל כן, אני איתך. אז אני שמח. אז אני שמח, מה, אם הייתי בא ועושה חיים קלים לכולנו, היה משעמם והיינו מרדמים בשידור, גם ככה אנחנו כולנו רחוקים, אחד מהשני. אבל הסיפור הזה, שהתקשורת אשמה, והשמאל אשם, ומערכת המשפט אשמה, והמשטרה אשמה, לא יכול להיות. אתם מיניתם את כל מי שעומד בראש, בראשי המערכות האלה. לא יכול להיות שעשיתם כאלה טעויות, שעשיתם שטויות שם, ומיניתם אנשים לא ראויים ולא מתאימים. אם אתם מיניתם אותם... אז מותר להם להתנהג ככה. למי מותר? אם למשל, ניקח את מנדלבליט לדוגמה. אתה יודע, מנדלבליט מינוי של, של ועדת האיתור, תגיד ראש הממשלה נתניהו, זה היה תחתיו וכו', בסדר. מנדלבליט מינה את עצמו לממלא מקום פרקליט מדינה בזמן שהוא יועץ משפטי לממשלה. הביקורת היא לא על דברים קטנים. מה זה קטנים? זה הכי גדול! הוא האיש החזק במערכת אכיפת החוק. אבל מינו אותו לעמוד במקום הכי מרכזי. לא מינו אותו לממלא מקום פרקליט המדינה. ממלא מקום פרקליט המדינה זה מינוי שנמצא. אבל יערה, אני חייב להגיד לפני שהביטוי דף מסרים ככה מתפייד לו לחלל האוויר, שאנחנו ממשיכים לדבר על נושאים. הבעיה האמיתית בטענת דף מסרים הזאת היא שהיא מניחה שחוץ מבנימין נתניהו, אף אחד בימין לא חושב. כולנו בוטים, כולנו רובוטים, כולנו חוזרים על מסרים, אף אחד לא באמת מאמין למה שהוא אומר. אני לא אומר לא חושב, אני אומר שמחויבים לעשות את מה שמגיע מלמעלה. מחויבים מכוח מה, אז לא, אז אני אומר לך שאני אומר את הדברים האלה מתוך רצון חופשי. אני באמת, תחזיק חזק, אני באמת מאמין בזה. אני לא מדבר מתוך דף מסרים של אף אחד. דודי אמסלם אתמול על הבמה במליאה אמר את מה שדודי אמסלם מאמין בו, ואני מבטיח לך שאף אחד שקוראים לו בנימין נתניהו לא כתב לו טקסט. זאת מערכת הערכים של 2 מיליון ימנים בישראל, תתמודדו עם זה כבר, במקום להגיד דף מסרים, דף מסרים. אז איך אפשר להתמודד עם מערכות שהימין, שבנימין נתניהו מינה את מי שעומד בראשיו, אני אתן לך תשובה. וכל הזמן אכלו להם, שתו להם, מוסד, די, הם לא מסכנים. בנימין נתניהו, ראש ממשלה, כן, בכל העשורים האחרונים, במפרקות של 7 דקות. יש בישראל מוסד מושחת ורקוב שנקרא ועדות איתור. ועדות האיתור מפקיעות מנבחרי הציבור את הסמכות הבסיסית ביותר שלהם למנות בעלי מקצוע שהם שותפים לתפיסת העולמם. אז יועץ כן אנחנו ושתו לממשלה, לבנימין יועץ נתניהו. יועץ משפטי לממשלה צריך להיות מינוי פוליטי, כי רק פוליטיקאים יודעים מה הציבור רוצה וחייבים דין וחשבון לציבור. אחרי פרשת ברון חברון בשנת 97, הפקיעו מהממשלה את הסמכות למנות היועץ המשפטי לממשלה והכפיפו את המינוי שלו לחבורה של שופטים. אי אפשר להגיד על הליכוד מינה את מנדלבליט. אי אפשר להגיד הליכוד מינה את המפכ"ל, בגלל שכל האנשים האלה עברו דרך המוסד המושחת והרקוב שנקרא ועדת איתור. כל עוד יש ועדות איתור, אין משילות. כל עוד אין משילות, אתה לא יכול לבוא בטענות לנבחרי הציבור שמבקרים את הפקידים הבכירים שעברו בוועדות האיתור. זאת אומרת שבנימין נתניהו, שהוא ראש ממשלה בהפסקות, מ-96 עדיין לא הצליח לייצר לעצמו משילות. חד משמעית. חד משמעית. חד משמעית. איזה ראש ממשלה. גיל, אני אגיד לך משפט ואחרי זה נמשיך בדיון, כי אנחנו תכף נפנה לישראל גנץ. יש פה כל הסיפור הזה של אמירות של דף מסרים וכו', לדעתי, והדיון הלא ענייני, כלומר, ברגע שאני שואלת אותך לגבי הניגוד עניינים של מנדלבליט, אז אתה אומר שזה דברים קטנים. לא, אני אמרתי שהביקורת לא מתעסקת בדברים ספציפיים וקטנים, אלא בדברים הגדולים. מנדלביט לא הגיע לשם לבד, באופן עצמאי. אני שומעת את האמירות של הדפי מסרים בתקשורת בכל מקום, וזה פוגע באנשי הימין באופן אישי. כלומר, אני מדברת עם אנשי הימין, אומרים לי באופן אישי, למה מקטינים אותנו למקום של דפי מסרים? אני חושבת שזה פוגע, אתה יודע, אפשר להגיד הכל, בחופש ביטוי אפשר להגיד הכל, אבל דווקא זה פוגע בדיון העניינים. תשובות טובות. לא, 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 אני לא אומר שכל הימנים הולכים לפי דפי מסרים, אני לא אומר שאתה הולך לפי דפי מסרים. וואו, כמו שאני חושב שאתה לא ישנת סיגרים משובחים ושתית שמפניות, ארגזים של שמפניות כל לילה. הימנים זה לא הימנים. יש את ראש הממשלה, יש את דרי בלפור, ויש את עושי דברו. טוב. ויש חצי מהציבור ימנים שמאמינים במה שהם מאמינים. הם לא שתו ולא ישנו. אנחנו מיד, אנחנו נמשיך בדיון. יש לנו עוד נושאים רבים לעסוק בהם. אנחנו רוצים לפנות לישראל גנץ, יושב ראש מועצה אזורית מטה בנימין, איתנו בקו הטלפון. שלום. שלום וברכה. ישראל, נפגשתם עכשיו עם ראש הממשלה נתניהו, נכון? פגישה שהסתיימה לפני זמן קצר. פגישה הסתיימה לפני שעה וחצי, שעתיים, כן. מה אנחנו יכולים לספר על הפגישה הזו? שעסקה בתוכנית המאה, נכון? עסקה בתוכנית המאה, עסקה בהחלת הריבונות. אני לא מתכוון להיכנס לפרטי הפגישה, זה היה הסיכום שלנו. אני יכול לומר, אנחנו באנו לפגישה כראשי התיישבות, כולנו רוצים ועובדים קשה כדי שההתיישבות, יש 500,000 תושבי יהודה ושומרון שהם תחת חוק ירדני, והחלת החוק הישראלי על ההתיישבות עושה איתם צדק היסטורי. אנחנו רוצים לדחוף את הדבר הזה, לקדם את הדבר הזה. יחד עם זה, אנחנו רוצים לוודא
שבתוכנית הזאת אין סכנות שעלולות לחנוק את ההתיישבות, ובעצם לוודא שזה לא גלולה, המתנה שנקראת ריבונות היא לא בעצם גלולת רעל שתחנוק את ההתיישבות. אתה יכול... זה הנושא לפגישה... תשלים, תשלים, בבקשה. זה הנושא לפגישה, לשם זה התכנסנו. הצגנו לראש הממשלה את כל הסיכונים שאנחנו רואים לנגד עינינו. הוא הציג את התמונה כפי שהוא ראה אותה, ובעצם הסיכום היה שאנחנו צריכים להמשיך את הפגישה ארוכה, ארוכה מאוד, שעתיים וחצי בערך. הסיכום היה שאנחנו צריכים להמשיך את השיח הזה. כל צד הבין איפה עומד הצד השני או מה קשה לצד השני, ומכאן צריכים לראות איך מתקדמים. זה תקציר העניינים. יפה. אני ככה, אתה יכול לומר לי דבר כזה, האם נאמר לכם שעוד יהיה שינוי במפות? כלומר, מה שיש כרגע זה לא סופי המפות שאנחנו מדברים עליהן? כבר כשהיינו, אני הייתי עם ראש הממשלה בוושינגטון, אז המפה שנמצאת היום היה ברור, זה גם מופיע בתוכנית, שהמפה היא מפה קונספטואלית. כן, נכון. אבל אנחנו, ויש צוותי מסע ומתן של מדינת ישראל ושל ארצות הברית, שבעצם עובדים ומאבדים את המפה המלאה. אנחנו רק אמרנו שבסוף תושבי יהודה ושומרון הם אזרחי מדינת ישראל, שאנחנו ראשי המועצות שלהם צריכים לדאוג לשלומם, ביטחונם וטובתם. ואנחנו צריכים לראות את התמונה הכוללת כדי לגבש דעה ברורה, האם הדבר הזה מחזק או חס ושלום חונק את ההתיישבות. ולכן אין אמירות כלליות של יש מפה ויהיה בסדר. עד שאנחנו לא נראה מפה אחרת ונבין את הכיוון שלה, אנחנו לא נוכל להיות רגועים. איך אתה מאמין שהסוגיה הזאת תסתיים בסופו של דבר? אני מבינה שהפגישה הייתה ברוח טובה בסופו של עניין. קודם כל, הפגישה הייתה מאוד עניינית. אני מזכיר שכולנו, כל מי שהיה שם, זה אנשים שתומכים בראש הממשלה, מעריכים את ראש הממשלה. ואת רצונו, יחד עם זה, כולנו מחויבים לתושבים שלנו, למדינת ישראל ולטובתם של אזרחי מדינת ישראל. וככה שלא יצמד עינינו הערכה או אהבה שלנו לראש הממשלה, הישיבה הייתה מאוד עניינית, היא לא פשוטה, זאת כל צד עמד בדעתו, הסביר את דעתו, זו לא הייתה פגישה עניינית מאוד. אפשר להגיד, ישראל, תראה, אני לא אגיד ככה מה אני חושבת, אבל אתה, מה אתה חושב? אנחנו מתקדמים ביולי להחלת ריבונות ביהודה ושומרון ובקעת הירדן? שאלה מצוינת. השתיקה יותר ברורה. קשה לי לענות על זה, קשה לי לענות על זה. אנחנו בתקופה של אי-ודאות. תראי, אנחנו בעיצומו של הזדמנות היסטורי. יש פה ממשל טראמפ שהוא ממשל אוהד. ברור. עם נשיא שרוצה לעזור למדינת ישראל. יש פה ראש ממשלה שדוחף ומקדם את התוכנית עוד מספר שנים. מצד שני, בסוף האמת תמונה בפרטים הקטנים והמאוד מאוד משמעותיים, ופה הפרטים גם לא כל כך קטנים. ולכן קשה לי מאוד לענות היום לאן הדבר הזה ילך. זה תלוי כל כך הרבה משתנים. אנחנו גם רואים מה קורה היום בארצות הברית. אנחנו רואים את מערכת הלחצים, יש פה קמפיין, גם קמפיין שמאל, שהוא מאוד ברור. משמעותי. ברור, אבל תגיד, יש מצב שאנחנו נראה, אתם עכשיו במיני קמפיין, בוא נקרא לזה ככה, אני מכירה מה זה שאתם שוברים את הכלים, אתם עוד לא שם. אנחנו עלולים לראות פה שבירת כלים אם ראש הממשלה לא יענה לבקשות שלכם? קמפיין ממש נגד תוכנית טראמפ? בהחלט כן, אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם. זיו, אתה רוצה לשאול שאלה? ישראל זיו מאור כאן. תראה, אני חייב לשאול, אתם מדברים כל הזמן במונחים של מקל וגזר על התוכנית הזאת. אני רוצה לדבר רגע על הגזר, על החלת ריבונות בפועל. תראה, יש ערובות, אתם שומעים מראש הממשלה ערובות לכך שהריבונות תהיה באמת ריבונות, לא כמו הריבונות בהר הבית, לא כמו הריבונות בנגב ובגליל שבהם היעדר משילות רוקן לחלוטין את הריבונות מתוכן. האם באמת תהיה ריבונות ביהודה ושומרון אם התוכנית הזאת תעבור? תראה, זה מאוד שונה מהר הבית ומהנגב, מסיבה פשוטה, שכאן זה, כל המקומות האלה נמצאים תחת שליטה מוניציפלית יהודית. והדבר הזה משנה את התמונה. כלומר, גם הר הבית. יש רשויות, יש, לא, אני מדבר מוניציפלית. במוניציפלית, בהר הבית, נמצא וואקף שמנהל שם את העניינים. היום כשאתה מדבר על ריבונות באיתמר או באופרה או באלי, אז אנחנו מדברים על מועצה אזורית עם תושבים יהודים, ולכן אני לא חושש מהיעדר שליטה. לצערי הרב, אני גם אומר הפוך, שהיום מדינת ישראל בשנים האחרונות מאבדת שליטה בשטחי C, בגלל בנייה פרועה ומתוכננת, אבל פרועה של הערבים, והמדינה לא כמעט ולא עוסקת בזה. כלומר, אני חושב שללכת אחורה בדבר הזה יהיה לנו קשה. אין לנו כבר קווי נסיגה, גם ככה הם משתוללים בשטח.
ישראל גנץ, יושב ראש מועצה אזורית מטה בנימין, תודה רבה שהיית איתנו. בשורות טובות. ובהצלחה לכולנו בעניין הזה. גיל, אתה רואה פה החלת ריבונות בעוד כחודשיים? חודש מהיום. אני חושב שבסוף... אגב, אני כן, אני חושבת שכן. אמרתי בשיחה עם ישראל, אני חושבת שכן, אני אומרת את זה תמיד. כן, שתהיה החלת ריבונות בעוד חודש? אני חושב שזה יהיה איזשהו ייצור כלאיים. זאת אומרת, אני מסתכל על ביבי ועל ההיסטוריה שלו, אני איש מדעי המדינה. אני מסתכל מה היה בעבר, אני רואה שביבי בסוף אוהב לא לקבל החלטות כאלה. הוא אמנם עשה את הסכם וואי, הוא החזיר 13% מחברון לפני הרבה שנים. הוא גם העביר את השגרירות, הכרה ברמת הגולן. בדיוק זאת הנקודה. יש עניין בין ההצהרתיות של המהלך לבין עשייה בשטח. לדעתי, כמו שאת אומרת, בסוף זה יהיה משהו כזה בעיניים, באמצע, דרדלה, כמו שקרא לזה היום אביגדור ליברמן או מצ'וקמק, לא זוכר באיזה מילה מצחיקה הוא השתמש, אבל לא... אתה לא נאחז אבל באביגדור ליברמן בדברים שהוא אומר. לא, אבל המילה הצחיקה אותי. אוקיי. אבל אני באמת לא חושב שהוא יעשה את הדבר הגדול בעוד חודש. השאלה האמיתית בסופו של דבר, בתכלס, האם המינהל האזרחי יפורק? האם יהודי יהודה ושומרון, שהם האנשים האחרונים שנותרו לחיות כאן תחת ממשל צבאי, בסופו של דבר יפסיקו לחיות בממשל צבאי ויתחילו לחיות בדמוקרטיה? האם יבשילו התנאים החוקיים לאפשר לדוגמה למועצה האזורית תמר ומגילות להתאחד לטובת האזרחים, גם היהודים וגם הערבים שחיים באזור האלה? אלה השאלות התכלס שמרכיבות השאלה האם תהיה ריבונות או לא. ולשאלה שלך, לדעתי, התשובה היא לא. בכלל. יהיה חוק. שתוכרז בו הריבונות הישראלית המלאה ביהודה ושומרון. מבחינת יחסים בינלאומיים, ההכרזה הזאת תוכר על ידי ארצות הברית, ובעקבותי אנחנו אחרי... אנחנו מדברים על החלת עשרות... הדין, בסופו של דבר זה... החלת הדין בסופו של דבר תלויה בפקידים. דיברנו קודם על חתרנות פקידותית. בסופו של דבר יש עובדי מדינה, ויש קצינים, ויש עורכי דין שעובדים במשרדי הממשלה, שצריכים לבצע פעולות כדי שהדבר הזה יקרה. עליהם אני לא סומך. אוקיי, הם לא תלויים... אבל נתניהו, כראש ממשלה נתניהו, ומי שיצביע איתו, יכול להיות שהקואליציה, הבנתי שיש חופש הצבעה. בסופו של דבר, החלת הדין יצביעו, תהיה החלת הדין ביהודה ושומרון ובקעת הירדן? כן, אני מאמין שתהיה הצבעה ויהיה תיקון חוק. אנחנו בפאנל אופטימי. לא, אבל אני לא אופטימי בכלל. החלת הדין, כרגע יש חל הדין הישראלי בהר הבית. ובית המשפט העליון, שהכריז על זכות לשוויון ועל חופש הדת ועל חופש הפולחן בכל מקום, מסרב בתוקף לאכוף את הזכות של יהודים לחופש פולחן בהר הבית מטעמים גזעניים בסופו של דבר. הסיבה שאסור לנו להתפלל שם היא גזענית נטו. אז אם בהר הבית אין ריבונות, יש ריבונות, אבל אין משילות, זה מה שאני צופה שיהיה גם ביהודה ושומרון, וזה לא אופטימי. אני בכל זאת חוששת מימין, כל האיגוף הזה מימין. צריך תמיד ביקורת, ואנחנו תמיד בעד ביקורת, ואם צריך לשנות דברים, בוא נגיד ככה, המפות לא מושלמות, אם צריך לשנות דברים נשנה, אבל אני חוששת שיקחו את זה צעד אחד יותר מדי, ואתה יודע, זה יכול... יש פה הרבה יותר מאשר צד אחד יותר מדי. צריך להבין, mm-hmm. יש שני דברים שעליהם כועסת מועצת יש"ע. כן. אחד זה עצם העובדה שהקמת מדינה פלסטינית נמצאת בתוכנית. כן. ואנחנו יודעים מה הדיבור, אוקיי, הם לא, לעולם לא יעמדו בתנאים. אבל יש כן, עוד נקודה, לא מדבר, כן. יישובים בודדים שנמצאים מחוץ לשטח שמורז כריבונות ישראלית. מועצת יש"ע צריכה... וגם הבנייה לגובה שהם טוענים להקפאה בעצם. שוב, ההקפאה לא קורית בפועל בגבעת איתן באפרת, אבל נשים רק את הבנייה, היישובים הבודדים האלה, מועצת יש"ע צריכה לחבק את זה שהם נמצאים מחוץ לקו. זה האינטרס שלנו ביג טיים. נתניהו, כל גאוותו על כך, זה שתחת ממשלתו לא פונה יישוב יהודי. טראמפ לא יוכל להסתכל לבוחרים שלו בעיניים אם יפונו פה יישובים יהודיים. ואם אנחנו אומרים את זה שהתוכנית במפות הנוכחיות כוללת יישובים יהודיים תחת ריבונות פלסטינית, אז בעצם התוכנית הזאת נמצאת בפרדוקס בלתי פתיר לחלוטין. כן. תיקון המפות הזה, הכנסת אותם היישובים יהודים לתוך השטח הישראלי, עלול בטווח הארוך לעלות לנו ביוקר. זה טריס בתוך התוכנית, ואנחנו צריכים לברך. נמשיך מיד, נמשיך מיד, חברים, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. נעבור לדברים שאמר אתמול איימן עודה במליאת הכנסת. חבר הכנסת איימן עודה מתייחס לשר אמיר אוחנה. יש לנו את זה, חברים? רשם! אבל אתה פחדן ואתה שקרן, השר לביטחון פנים. במקום שפוי אתה צריך להתפטר, אבל יש לך אור של פיל. יש לך אור של פיל. איאד חלק, איאד חלק,
אייד חלק, אייד חלק, אייד חלק, אייד חלק, אייד חלק. רצחתם אותו, רצחתם אותו. פושעים, אתה פושע. זה. לא היית, היית קצת בן אדם. חבר הכנסת עודה, זמנך תם. אני מבקשת, אני מבקשת בבקשה לרדת. אבל אתה לא בן אדם. אתה לא בן אדם. חבר הכנסת עודה, אתה מסיים בבקשה, תודה רבה. אני רוצה שהשקרן הזה יסתכל לי בפנים. אני מבקשת. אני רוצה שהשקרן הזה יסתכל לי בפנים. סדרנים, אני מבקשת בבקשה. אתה מות לב. חבר הכנסת איימן עודה, זמנך תם. אני רוצה שהשקרן הזה יסתכל לי בפנים. בבקשה, תרד מהבמה. טוב, כמה יצרים של מליאת הכנסת. הקדנציה הזאת הולכת להיות... יש אופוזיציה, את אומרת. סוערת. זה אופוזיציה? אני לא יודעת. למי זה אופוזיציה? קודם כל, זאת אופוזיציה. אנחנו גם ראינו את הנאום שלו, גם ראינו את הנאום של הילד שקד. יש אופוזיציה מימין ומשמאל. נכון. מה שלא בהכרח היינו רגילים. בפועל זה אופוזיציה, אבל אני שואלת אותך לא סתם. למי זה אופוזיציה? כי לפני רגע... דיברנו על דפי מסרים ועל זה שיש מתקפות נגד המשטרה, משטרת ישראל. איימן עודה עושה אותו דבר. כן, הוא עושה אותו דבר. אני לא אמרתי שלא. כן. אני לא אמרתי שדף המסרים הוא חד צדדי, כולם עובדים דפי מסרים. אמרתי שדף המסרים הזה... אבל לעניין, בוא נלך למה. לעניין הזה, כן. הסיפור, הנאום שלו, וקשה לשמוע את איימן עודה גם לי. אני מאוד לא אוהב לשמוע אותו. לפעמים... פשוט אני מאוד לא מסכים איתו, ולפעמים זה מראה למציאות, וגם אז לא נעים כן, לי. צריך להגיד, הוא מדבר על הירי באותו בחור עם... אני לא רוצה להגיד... מוגבלות. מוגבלות, נכון? זו ההגדרה, עם מוגבלות שנורה בירושלים, ובעצם נהרג מהירי של השוטרים. כן. הוא אומר רצח. כל זמן שזה בחקירה, וזה בחקירה, אי אפשר לדעת, גם לא נכון להתייחס, ובטח לא להאשים, זה בחקירה. והזירה, אנחנו יודעים מה זה זירה, תוך כדי דברים כאלה שמתרחשים, באמת, וכנראה שקראו לו וביקשו שהוא יזדהה, והוא כנראה, אני לא מכיר את התיק, אבל כנראה שהוא לא ענה, ולכן הקפיצו את הכוחות המיוחדים יותר, והם באו וזה. מה שאיימן עודה אומר, זה שמי שירה, זה אנשי מג"ב, אבל הטענה שלו, היא למציאות הזאת, לכיבוש, הוא קורא לזה, שטען את הנשק. זה בעצם מה שהוא אומר פה. עכשיו, שמים רגע בצד את זה שזה איימן עודה שקשה לשמוע אותו, שלא מסכימים איתו, okay. שהכל נורא. Okay. אבל יש בזה משהו. אם שנייה מקשיבים למילים, יש בזה משהו. זאת אומרת, המציאות המטורפת הזאת, הרגישה הזאת, העדינה הזאת, היא זאת שמכניסה את הכדורים פנימה. ואני יכולה להגיד לך שאם לא היה טרור בירושלים, אם לא היה טרור בירושלים, גם לא היה צורך בכוחות מגע וכוחות מיוחדים בירושלים. וכשאיימן עודה מצביע ואומר, רצחתם, האמירה הזאת רצחתם, אני לא בטוחה... האמירה הזאת רצחתם, רגע, יארה, אני חייב לומר, אני 100% בצד של איימן עודה בנושא הזה. זה היה פרלמנטריזם במיטבו. איימן עודה עומד על הפודיום ובטקסיות זועק את שמו של ההרוג 7 פעמים, נפל דבר בישראל, נהרג אדם שהוא בעל מוגבלות, בנשק ממלכתי של מדינת ישראל. הדבר הזה צריך לבדוק אותו. מבחינה ציבורית, לא צריך עדיין להפנות אצבע מאשימה, אבל למחאה שישנה, צריך לתת ביטוי במליאה, בשביל זה היא קיימת. עם כל המורכבות, ולא רלוונטי כרגע, לא שההרוג הוא ערבי, ולא שהאיימן עודה הוא ערבי, ואפילו לא רלוונטי לצורך העניין שהוא בעל מוגבלות. כאשר אזרח ישראלי נהרג על ידי כוחות הביטחון, יש מקום להשמיע כאלה דברים במליאה. זה לא נעים לאוזן, בדיוק בשביל זה יש מליאה. ואני לא אומר מי צודק, וזה לא רלוונטי, וכל המתיחות והמורכבות צריכה להיות, ובשביל זה אדם נכנס למליאה, ואני מדבר כרגע על לוחנה, שכולנו סביב השולחן הזה מעריכים אותו, אני מקווה גיל, אוקיי? נכנס כדי לשמוע ביקורת פרלמנטרית, לעמוד ולהזכיר את שמו של ההרוג 7 פעמים על הפודיום במליאה, זה פרלמנטריזם משובח וראוי, ועם כל המורכבות ועם כל הביקורת המוצדקת נגד איימן עודה והעמדה שלו, העמדה הגזענית שלו כלפי המדינה היהודית וכלפי הציונות באופן כללי, הדבר הזה היה במקום. אמרת את זה. כן. יכול להיות שחבר הכנסת עודה משתמש
באירוע הזה כדי להפנות האצבע המשימה לשר אמיר אוחנה, ולהגיד, רצחתם אותו, וכשהוא אומר רצחתם אותו, הוא לא מתכוון לאמיר לשר אוחנה ספציפית? ואם כן, אז מה? זאת אומרת, האמירה, הכיבוש משחה, הכיבוש הורג, הכיבוש רוצח, זו אמירה שאנחנו מכירים אותה ומתמודדים איתה. זו אמירה שבבסיס שלה היא אמירה גזענית, שמניחה שכל הנוכחות היהודית בארץ ישראל היא כיבוש מצד עצמה. זאת המהות של האמירה הזאת. עכשיו אנחנו מכירים אותה ומתמודדים איתה. אם הוא לקח את המקרה הזה, שמצדיק את המחאה שהושמעה על ידו במליאה, וקושר את זה לטענה הגזענית הרגילה שלו, לא צריך להתרגש מהדבר הזה. אבל כן צריך להתרגש, ואני באופן אישי מתרגש, מהקראת שמו של הרוג 7 פעמים על המליאה, כפי שאיימן עודה עשה. אתה מסכים? יש בינינו הסכמה, חוץ מזה שאני לא מבין על מה אני צריך להעריך את אמיר אוחנה. אוקיי, אפשר להתווכח. על מה? לא, תגיד לי על מה, מה הוא עשה? הוא דמוקרט דגול, ריסן את הגילדה השיפוטית במשרד המשפטים, בפעם הראשונה נבחר ציבור, בשנה שהוא היה שם, בפעם הראשונה שנבחר ציבור, מתייצב מול היועץ המשפטי לממשלה ונותן לו הוראות במקום להתנהל. אני אגיד לך מה מטריד אותי בדברים של חבר הכנסת עודה. אם הוא היה מתייחס, וכמו שאמרתי, לא סתם מוצבים שוטרים וחיילים בירושלים. יש שם טרור וטרור אינטנסיבי וסיכול של טרור שאנחנו לא מודעים אליו כמעט, אבל הוא קורה יום-יום. אם הוא היה מבקר גם את הטרור באותה עוצמה שהוא מבקר את הירי הלא מוצדק, כנראה לא מוצדק, אנחנו רק מעריכים, אז הייתי שלמה עם זה והייתי אומרת, אוקיי, זה בסדר. אבל השימוש הזה בירי ובהרג של אותו בחור, חף מפשע צריך להגיד, אני, מבחינתי זה תעלומה. זה תעלומה. כי חבר כנסת, אני מצפה ממנו, חבר כנסת במדינת ישראל, לגנות טרור, לגנות אלימות מכל צד. איימן עודה לא מגנה את הטרור נגד היהודים, כי איימן עודה גזען. זה הכל. כל מי שמחזיק בתפיסת העולם הפלסטינית בבסיס שלו הוא גזען, משום שהתפיסה שלו אומרת שלא אמורים להיות כאן יהודים. אין לי ציפייה ממנו, לא כחבר כנסת כי זה לא רלוונטי, ובטח לא כאדם שמזהה את עצמו כלאומן פלסטיני, שלא יהיה גזען. זאת הציפייה ממנו, הוא לא יגנה את הטרור. הוא בא ומחה את כאבה של משפחה ואת כאבו של מגזר בחברה הישראלית, כן. על מה שנתפס כעוול שנעשה, והדברים האלה לגיטימיים. על זה שבאותה נשימה הוא לא גינה את הטרור שהצדיק את הנוכחות המשטרתית המוגברת, שבסופו של דבר הובילה לתאונה הנוראית הזאת, שהוא קורא לרצח, כלומר בכוונה תחילה, זה שהוא לא גינה את זה, שוב, אין לי ציפיות ממנו, לא זה מה שהוא בא לומר. כשבן אדם מדבר על נושא ספציפי, אז לא מדברים עכשיו על כל האירועים במזרח התיכון 200 שנה אחורה. אתה צודק. אבל בגלל השימוש, שוב, המילה רצחתם, הוא מפנה את... תגיד, השר אוחנה אשם בירי הזה? נכנס לתפקידו לא מזמן, הוא אשם בירי הזה? אבל הוא בוחר את המילים, והוא אומר רצחתם, וזה לא סתם. אני אגיד לך, אבל למה הוא אמר אני רצחתם? אני לא מקלה במילים רצחתם. שנאמרות מעל דוכן המליאה. אני אגיד לך למה אני לא מסכים איתו. אמרתי לך קודם כל שאני לא מסכים עם המילה ועם האשמות, כי הכל בחקירה. אבל מה שהוא אמר זה שהשר אוחנה בכניסה לתפקיד אמר שדמו בראשו של כל אחד שיפריע לעבודת המשטרה. מה שאומר איימן עודה זה שזאת הסתה, זה לחץ מלמעלה, זה לחץ של הבוס כאילו, ואז הם ישר בכזה אינטנס שישר אם בא מישהו ישר צריך להרוג אותו. אז בסוף אני אומרת לך שהדברים האלה פוגעים דווקא במגזר שלו, דווקא במגזר שהוא מייצג. כי את זה הוא מבקר, ואת האלימות שבאה שם הוא לא יודע לבקר. את משפחות הפשע ואת מה שראינו בדרום, את האלימות של הבדואים, הוא לא יודע לבקר, ותכף נראה את הדברים, היה התייחסות במליאה, חבר הכנסת אופיר סופר התייחס לפני מספר דקות לאותו סרטון, תכף נראה אותו, אבל את הדברים האלה הוא לא מגנה, ואם היה שם אם היה אלימה בין הדברים, אז... אופיר סופר, אנחנו רוצים לעבור למליאה, כן? לראות את אופיר. עוד דקות אחרונה, בסדר. אוקיי. בסדר, אנחנו קצת בזה, אנחנו רוצים לראות את הסרטון, אז תכף זה יהיה לנו ואנחנו נתעדכן. בכל אופן... זאת אומרת, צריך לגנות גם את זה וגם את זה. הרעיון הוא שחבר הכנסת איימן עודה, הוא צריך לגנות את האלימות מכל הצדדים, ואם היה פה ירי לא מוצדק, שוב, אנחנו תמימי דעין בעניין הזה, אין פה ספק. אבל הוא לא עושה את זה, והוא לא עושה את זה באופן מכוון. עכשיו בואו נראה את הסרטון שהיה בדרום הארץ, בדואים, בואו נראה את הסרטון. מתי ממשלת ישראל תחליט לבצע טיפול שורש יסודי בסוגיה הזאת? מה יקרה? אנחנו צריכים לחכות לאיזשהו אסון? אנחנו צריכים לראות ג'יפ צהל מרוח על הכביש עם הרוגים ונפגעים? אני שואל שוב פעם, ראיתי שהשר אוחנה ניגש לדרום תל אביב ואמר, אוקיי, פה אני עושה שינוי.
אני בטח לא מצפה את זה מהשר אמיר פרץ, אני כן מצפה לראות את השר אוחנה, וכן מצפה לראות כאן החלטת ממשלה שמכניסה את העניין לטיפול שורש שיטתי, אגרסיבי, שכולל תקציב, כולל השקעות, כולל מודיעין, כולל משטרה, כולל הכל. תודה רבה. טוב, מיד אנחנו גם נראה את הסרטון. בעצם חבר הכנסת אופיר סופר אומר, יש לנו, צריך להגיד, סוג של אזור מופקר בדרום, בנגב. אלימות משתוללת, ותכף גם נראה את התמונות. ואין טיפול של משטרת ישראל. משטרת ישראל חוששת ממש לטפל באותם פורעים. גם כאן האשמה רובצת על כתפיהם של פקידי משרד המשפטים, שלאורך כל כהונתה של אמי פלמור כמנכ"לית משרד המשפטים, עסקו בתוכנית לתמרוץ עבריינות, לתמרוץ פוליגמיה. אישרו שם אווירה שככל שהאזרח הבדואי מציג עצמו כמסכן יותר, כך הוא מקבל יותר גמול. ועודדו עבריינות, נתנו לאנשים האלה להבין שמשטרת ישראל היא נטולת סמכות ונטולת ריבונות באזורים האלה. זאת עבודה של משרד המשפטים, זאת מדיניות מכוונת. לא, שוב, אני מלא ביקורת כלפי המשטרה באלף ואחד דברים. במקרה הזה, ההנחיות הן של משרד המשפטים להתייחס לעבריינות הבדואית ובפרט לפוליגמיה כתוצאה של ענייני סעד ורווחה שאין לאכוף נגדם את החוק. זה מגיע ממשרד המשפטים, שם האשמה ושם צריך להיות הטיפול, לא במשטרה. אוקיי, אני איתך בעניין. אבל עכשיו יש לנו את אוחנה, הנערץ, והכל יהיה בסדר. אני איתך. יש לנו מחיסים קורא, לבעיה משרד המשפטים. תמיד הייתה. זיו, אני איתך בעניין הזה. היה שר לביטחון פנים, גלעד ארדן, לא הערכתי מספיק את עבודתו, ואני אומרת את זה מעל כל במה, זה לא נאמר באוויר, פרשת הסוהרות, דברים שקרו במשטרה, ריטמן לתגובה המאוחרת, אלשך, לא מעט את מה שאני מייחס את תקלות בכהונת השר לביטחון פנים הקודם. תראה מה קרה למשל עם תושבי דרום תל אביב, ואופיר סופר, חבר הכנסת אופיר סופר, התייחס לזה. בא השר אמיר אוחנה, ביומו הראשון או השני, הגיע לדרום תל אביב, הראה נוכחות. לאחר שבוע, אגב לא דיברו על זה, הגיע פעם נוספת. הוא בעצם אומר, השר אמיר אוחנה אומר כהכרזה, אני פה, אני בשטח, ואני הולך לטפל בעניינים. האם השר ביטחון פנים לא היה יכול לעשות את זה? ואתה יודע, ואני מסכימה איתך בכל עניין הפקידותי, אבל בכל זאת, יש לנו שרים. הלו, משילות, okay. תשלטו. יכל השר ביטחון פנים הקודם, גלעד ארדן, להגיע לדרום מדי שבוע ולפקח על עבודת המשטרה. סוד הקסם של אמיר אוחנה הוא שהוא עושה את הדברים לאור היום. הוא יכול היה להושיב את שפי פז בחדר סגור עם מפקד תחנת המשטרה המקומית ולנסות לסגור במניינים. הוא לא יכול היה לעשות את זה, הוא בחר להכניס מצלמה למדרחו ולחבק אותה בפומבי, כן? הוא בחר לתעד ולהפיץ את פניהם המושפלים של קציני משטרה. זו דרך שהפקידות בישראל לא מורגלת לעבוד בה, כן? זו דרך שהציבור בישראל לא רגיל עליה. אז יש מה לעשות לשרים. שזאת הדרך שבה משיגים תוצאות. אז לא רק הפקידות, רוצה להתייחס לזה במשפט? כי אנחנו... אני עדיין חושב שעם כל הכבוד לפקידות של משרד המשפטים, בסוף זה השר לביטחון פנים ומה שהוא מורה למטה, ואם הוא באמת ייקח את הסיפור הזה לידיים וחייבים, כי מטורף מה שקורה שם, וכולם מפחדים להיכנס, הרשויות מפחדות להיכנס, אז באמת אפשר לעשות שם מהפך שיהיה לטובת כולנו. טוב, חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות, מיד יהיו איתנו חבר כנסת לשעבר יהודה גליק, וגם חברי כנסת לעתיד שיכנסו בחוק הנורווגי, פרסומות מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק. שלום, יום של הארת פנים. אי אפשר להתחיל בלי. לזיו ולגיל ולכולם. ולכל הצופים. ולכל המסתק. ולכל העולם כולו. מיוחד לנשיא ארצות הברית שעובר ימים לא פשוטים, ולכל התושבי אזרחי ארצות הברית שעוברים ימים לא קלים. אנחנו נראה קטע של דברים שאומרת חברת הכנסת, השרה לשעבר, איילת שקד במליאה, דברים מאוד חריפים, ונתייחס. כמה אני בקמפיין הבחירות דיברתי בפני הציונות הדתית ואמרתי והסברתי שאם לציונות הדתית, אם לימינה לא יהיה כוח פוליטי, נתניהו ייקח את מה שחשוב לנו וימכור אותו לחרדים. והשרה חוטובלי, את כנציגת הליכוד, הולך שולל את הציבור בציונות הדתית, כי אמרת להם, אל תדאגו, אני אדאג לציונות הדתית, ככה את דואגת לציונות הדתית? איך את נותנת שרשות הוועדה לנדוד דיינים תעבור לידי החרדים? איך את עושה את זה? חרפה, חרפה, אין לי מילה אחרת. אם לציונות הדתית לא היו שישה מנהלים,
הילדים. אבל באתם אתם ובא נתניהו, ואני אגיד לך משהו. עוד לפני שידענו שאנחנו באופוזיציה, נלחמנו מלחמת חורמה על זה. אבל בא נתניהו ואמר, אתם תלכו לאופוזיציה, תסתפקו ברסיסים של משרדים, תסתפקו בדברים של החרדים, ובחיים לא היה מעז להציע, וגם את הוועדה לרשות דיינים אני אתן לחרדים. זו חרפה, ואני מקווה מאוד שהציונות הדתית בפעם הבאה תהיה חכמה ותראה איך נתניהו הולך אותם שולל ואיך אתם הולכתם אותם שולל, כי על האקט הזה של העברת הוועדה למינוי דיינים לידי החרדים הציבור לא יסלח לכם. יהודה, הליכוד הוליך שולל את הציונות הדתית, הפקרתם את הציונות הדתית? אין ספק שהילד שקד היא יודעת לנאום, והיא יודעת להיות אופוזיציונרית טובה, ובהחלט יודעת לנאום, אבל כמובן שיש פה סתירה מיני הווה, כל מי שיקשיב לה. הרי מה היא אומרת? היא אומרת, אנחנו נאבקנו, ולמה נתתם לחרדים? כלומר, לכל מערכת הבחירות היא אומרת, התחרות שלנו זה בין הציונות הדתית לבין הליכוד. פתאום היא נכנסה, האוהב שלנו זה החרדים. למה לא ניסיתם להיאבק על הקולות שלחו לחרדים? לא ראיתי פי מודעה אחת של, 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 של ימין, הבית יהודי, לא זוכר, ימין אני מניקור, אם אנחנו לא... לא ראיתי. לא ראיתי שהם נאבקו. אז אני אומר לך שהיה בבית היהודי, תשמע, אני איש ניקוד, אני לא מסתיר את זה. היה בבית היהודי מטה שיועד לקחת... היה יכול להיות שהיה בבית היהודי, אבל... בהצלחה גדולה, בהצלחה גדולה. בהצלחה מסוימת, יש לך אזורים מסוימים. הזעקה שלהם, הליכוד שלא ישתו לנו, שהליכוד לא ישתו לנו, בסוף האויב שלהם זה החרדים. זה מה שאתה ראית בכלל התקשורת שאתה צורך, לא בכלל התקשורת שמיועדים לציבור החרדי. ימינה, ימינה, זאת מפלגה שהיא בדיוק כמו הליכוד. יש בה חילונים, יש בה דתיים, היא אפילו לא אומרת, אנחנו מפלגת הציונות הדתית, אנחנו ימינה. זה מה שהיא לא הציגה את עצמה כמפלגת הציונות הדתית, ימינה. זאת אומרת, מי שרצה מפלגת ימין יותר ליכוד מליכוד, הצביע להם. עכשיו, אני הייתי גם בקואליציה. נאבקנו למען דברים של הציונות הדתית. הייתי אלעזר שטרן, הייתי אליזה לוי, הייתה איתי רחל עזריה. את בנט, את שקד ואת כל הציונות הדתית, מעולם לא ראינו במאבקים את הציונות הדתית. לא ראינו אותם. סגן שר הדתות בנט לא ראית בענייני גיור. לא בענייני גיור. לא ראית את סגן שר הדתות בנט בענייני גיור. למען השם. תראה, אני אומר שוב, אני יודע באיזה צד אני נמצא, אבל האמת חשובה. האמת היא מאוד חשובה. בנט היה סגן שר הדתות, בתקופה שבה אני עבדתי ברבנות הראשית. אני פניתי לשאלה. יהודה, גם חבר הכנסת סמוטריץ', גם חבר... אי אפשר להגיד שהפקירו... בוא נזכור. נציגים של מה שהיה אז הבית היהודי הצביעו נגד הרב סתיו לרב הראשי לישראל, כי הוא לא מספיק בזווית של הציונות הדתית שלהם. הוא קצת מדי חרדל, קצת יותר מדי קטשופ, קצת פחות מדי מיונז, אבל עם כל הכבוד, צריך לזכור, הם בעצמם, אבל אני לא אומר, הם חלוקים בתוך עצמם. מה זה הציונות? האם הציונות הדתית היא הר המור ולהחמיר יותר בגיורים, או שהיא הרב בני לאו ולהקל בגיורים? אין להם דעה אחת. אז עכשיו כשהיא באופוזיציה, מאוד קל לצעוק חרפה, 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 ולהתלונן שלא נתנו להם תיק הביטחון, המשפטים והתחבורה. עם כל הכבוד... צריך קצת היסטוריה, צריך פה קצת קונטקסט היסטורי. בואו נסביר את הדברים. באופן מסורתי קיימת חרפה אחת גדולה שקיימת כבר עשרות שנים, שהוועדה למינוי דיינים מורכבת משני שליש חרדים ושליש ציונות דתית. בלי סיבה ובלי שום הצדקה. עכשיו... לא, יש לזה סיבה. סיבה היא פוליטית. יש שם מפלגות. לא, אז אני אומר שוב, הסיבה היא פוליטית. רגע, רגע, אבל הנקודה הקריטית מבחינה היסטורית, תחילת כהונתה של איילת שקד בתור שרת משפטים, אוקיי, שאז באופן מסורתי יושב ראש הוועדה למינוי דיינים הוא שר המשפטים. וחוץ משר המשפטים יש שליש ציונות דתית ושני שליש חרדים. באה נציגת הציונות הדתית, על אף שהיא בעצמה לא דתית, ומכהנת כשרת משפטים. החרדים כמובן אמרו, רגע, הסטטוס קוו מופר. הסטטוס קוו מופר, נתנו ליובל שטייניץ החילוני, נציג מפלגת הליכוד החילונית, להיות יושב ראש הוועדה למינוי דיינים, כאשר שקד היא שרת המשפטים. זה ויתור של הבית היהודי ושל שקד, שלא צריך היה לקרות, הם היו צריכים להתעקש על שינוי הסטטוס קוו, כי היחס המקורי לא צודק. ואז הם יצרו את הסטטוס קוו הזה ששר המשפטים הוא כבר לא זה. עכשיו אני מעדיף את ניסנקורן. נו, אז על מה הרעש? אז על מה הרעש? על מה הרעש? כאשר באמת הגורמים הציונים הדתיים בתוך הליכוד לא נאבקים על הדבר הזה, הם עושים עוול לבוחרים שלהם, ופוגעים ביכולת של הליכוד, המפלגה שלי, לבוא להגיד, אנחנו בית הוגן לציונות הדתית. טוב. זה נושא חשוב, זה נושא קריטי, זה נושא... יהודה, עוד עניין שאני רוצה להתייחס על הרבית. בדברים, אני לא יודעת אם הרבית, סתם, תכף נדבר על הרבית. חשוב, המרכז העולמי של השלום. רגע אחד, הרבית, נגיע להרבית.
איילת שקד משתמשת פה בטרמינולוגיה שמאוד קשה לעיכול, אולי רק לי, אבל תגיד לי, נתניהו מכר את הציונות הדתית לחרדים. זה טרמינולוגיה, זה ליברמן ושמאלה. אני לא יודע מה זה הטרמינולוגיה הזאת. טרמינולוגיה, כנראה שכשאתה נכנס לאופוזיציה, אתה לובש על עצמך איזשהו שריון אופוזיציונרי. הציונות הדתית... אפשר להיות אופוזיציה בלי לדבר על למכור אותנו לחרדים. נכון, תראה, צריך לדעת, הציונות הדתית ברובה לא הצביעה לימינה. רוב הציונות הדתית מצביעה לליכוד. עכשיו, יש ציונות דתית ביש עתיד, יש ציונות דתית בכחול לבן, יש ציונות דתית בכל המפלגות, הציונות הדתית, אגב, השתלבה בתקשורת, בכלכלה, בתרבות, בתקשורת, בכל התחומים, במדע, באקדמיה, בצבא. למה בכנסת חייב שתהיה מפלגה שהיא טוענת שהיא מייצגת ציונות דתית אחרי שהיא נבחרת, ויש בה חלק מהם דתיים, חלק לא דתיים? מה זה הסיפור הזה? נכון. אז לוותר. לא, ימינה... לוותר על הציונות, על המפלגה. אגב, אני חושב שאחד הנזקים הכי גדולים לציונות הדתית, זאת המפלגה הזאת שנקראת מפלגה של הציונות הדתית. אנחנו לא סימטה. הרי כל הזמן, כשאותי לימדו בבית המדרש... אנחנו לא סימטה זה... אותי לימדו בבית המדרש של הציונות הדתית, שאנחנו רוצים להשתלב. יש כאלה שרוצים להשתלט, יש כאלה שרוצים להשתמט. אנחנו רוצים להשתלב, להשתלב, זה בדיוק מה שאנחנו עושים בתקשורת, באקדמיה. אנחנו לא מקימים כל מיני סמטאות, ההפך, אין צבא לדתיים, אין, כל הדברים האלה הם טועים, הם טעות, אנחנו רוצים להיות חלק. אני אגיד אותך דוגמה אחרת לגמרי, אני הייתי, כשנתן שרנסקי הקים את מפלגת ישראל בעלייה. כן. בכינוס הראשון הוא אמר, ההצלחה הכי גדולה שלי תהיה, שאם בעוד עשור לא תהיה המפלגה הזאת. וברוך השם, אין את המפלגה הזאת. כי אם אתה רוצה לדאוג לאינטרסים, אתה נכנס פנימה. עכשיו, הם פיתחו לעצמם איזושהי תיאוריה שמגיע להם, לא יודע מה, להיות חצי ראש ממשלה. ועכשיו הם לא הסתכלו נכוחה על הפוליטיקה. אני מצטער שהילד שקד וסמוטריץ' ובנט לא נמצאים בתוך הקואליציה. אני באמת מצטער, הם אנשים שעושים עבודה מצוינת. אבל הם באמת כנראה קיבלו איזושהי תחושה שהם מעל או מעבר. וכנראה שהקואליציה נוחית. שוב, אז אתה תוקף אותם, אתה אומר, הם קיבלו תחושה שמעל או מעבר. הם לא קיבלו המון מנדטים. הם לא ניהלו את המסע ומתן הזה. כנראה הם מספיק טוב. הם טוענים שנתניהו דפק אותם, נתניהו אומר שהם לא הסתפקו, הם לא ניהלו נכון את הדו-שיח הפוליטי, כי עובדה שהסוף הוא שהם באופוזיציה וחבל. הם מבחינתם טוענים, וראיתי את המסיבה העיתונאים של בנט, אחרי הזה הוא אמר, אני לא מתבכיין, אבל נתניהו זרק אותנו לאופוזיציה, ככה בנט אומר. בשורה התחתונה, פוליטיקה זה לדעת, להכיר מה היכולות שאני יכול לקבל, מה אני לא יכול לקבל. אם הם היו אומרים כן על מה שהוא הציע להם, או שהיו משחקים באותה רמה, יכול להיות שהם היו בפנים, יכול להיות שלא, החוכמה של פוליטיקה זה לא להגיד, אל דפקו אותי. החוכמה של פוליטיקה זה לדעת, לשחק, להכיר. אתה חושב שנתניהו לא מספיק אוהב אותך, אז תכיר את העובדה הזאת ותשחק באופן שהוא יהיה חייב להכניס אותך. עכשיו, אני אומר לכם, בצורה הכי ברורה, הר הבית הוא המרכז העולמי של השלום. בוא נדבר משפט אחד על ממשלת האחדות הזאת. כן. למה לא נדבר קצת על הר הבית? אנחנו נדבר על הר הבית. רגע, אני שבע דקות, אף אחד לא מאשים את השמאל, זה נורא, אני מרגיש פגוע. גיל, מקור השלום? גיל פתאום מבין שיש עימותים או ויכוחים. עימות. ויכוחים בתוך הימין. ממשלת האחדות הזאת, אתה מרוצה ממנה? תראה, אני רוצה לקחת לתחילת התוכנית. בסדר, דיברנו על השר החדש, שר המדע והטכנולוגיה, יזהר שי, מטעם כחול לבן, שאומר על השר אמסלם, על הדברים שהוא אמר, שאו שיתנצל או שישוחרר. מה זה שוחרר? יפוטר, כלומר. תראי, כשאתה הולך לחתונה ושכחו את הדגים בפריזר, אז אתה יכול לבלות ערב שלם מתעצבן על זה שזרקו צמוד הדגים בפריזר, או שאתה יכול לשמוח על זה שיש חתונה. כן. אני חושב שבהחלט יש הרבה דברים שקשורים לממשלה הזאת שלא מצליחים ביניי. אבל אם אני שואל את עצמי, אם אני שמח שיש היום ממשלת אחדות, אם אני שמח שיש היום ממשלה שאנחנו לא ממשיכים את מה שהיה פה בשנים האחרונות של פילוג ושנאה וכל זה, אני שמח מאוד. עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה. הייתי שמח אם היו פחות שרים. אבל כשאני מסתכל, תמיד יש לי איזה בעיה. אני קונה את המשקפיים שלי אצל האופטימטריסט ולא אצל הפסימטריסט. אני אומר, יש הרבה אנשים שאחראים על הרבה תחומים, אז הם בטח ישקיעו את כל מאמציהם לקדם את הנושאים האלה. אדרבה. ואם השרים ימשיכו לבזבז את הזמן ולהגיד, אתה יותר מדי תוקף את השופטים, אתה יותר מדי בעד השופטים, אתה יותר מדי... ויריבו, לא נתקדם. ממריבות לא מתקדמים. אני קורא לכולם. יש דעות שונות בקואליציה, הם שונים, הם חושבים אחרת, כל הדעות שבקואליציה הן לגיטימיות, תכבדו אחד את השני, תכבדו את השני. אז הדיבורים על בחירות?
אני מקווה שהם לא במקום. לפעמים בפוליטיקה אתה יכול בטעות להגיע לבחירות. אני מקווה שלא נגיע לשם. אני מקווה שנדע לחיות ולכבד את השונה. היהודי, חזרתם של עלייה של יהודים להר הבית אחרי הקורונה, לאחרונה, נכון? אתה רוצה להתייחס לעניין הזה? כן, היה אירוע נפלא. ביום ראשון עלינו להר הבית עם זום, למכשיר החדש שנרקלת. 150 איש מכל העולם, מזמביה, מקניה, מאינדונזיה, מסין, מהודו, מהולנד, מרומניה, קראנו יחד את כל ספר תהילים. תגידו לי, זה לא בית תפילה לכל העמים? היינו שם, ברוך השם, עם ישראל עולה, מוסלמים עולים, נוצרים עולים. המקום הזה הוא מקום שכולו אכלה, בית תפילה לכל העמים. אנחנו צריכים רק להמשיך למשוך את הכוח הזה של האחדות של האחלה. חבר הכנסת לשעבר, יהודה גליק, מטעם הליכוד, תודה רבה שהיית. יערה, זה המנחה המדהימה, תודה רבה לך. גיל ביילין, תודה רבה שהיית איתנו, זיו מאור, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו אבי גרינצייג, שלום, פרשן פוליטיקה ועיתונות. שלום וברכה. ומעיין סמון, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, שלום. וברכה. חברים, בואו נתחיל ככה, היום כותרת גדולה בידיעות אחרונות על כך שהשר אלקין מבקש בעצם שני מנכ"לים לשני משרדים. יש לו יש שני היגיון. משרדים. יש היגיון? יש היגיון, כן. אני שומעת, בזבוזים, ויאיר לפיד, חבר הכנסת יאיר לפיד אמר שזה שר מנכ"ל למשרד מים חמים, משרד מים קרים. רעיון מבריק, אבל צריך להסביר משהו. קודם כל, בזבוזים, כשמדברים במונחים ממשלתיים, זה שטויות. זה כמה שקלים לפה, כמה שקלים לשם. לא על זה תקום וטיפול מדינת ישראל. זה אחד. שתיים, אלקין מעלה טענה נכונה. אתה לא יכול להדביק את המלאג והמים רק בגלל שבמקרה הוא השר שמאחד את שניהם, זה באמת שני תחומי ניהול שונים. אז אולי יש מקום לצמצם קצת את צוות הניהול של כל משרד, ולא להביא 7 תקנים, אלא 6 תקנים, אבל אי אפשר להושיב את אותו אדם ולצפות לתוצאות יעילות באמת. אני חושב שזה מובן לגמרי. אלא אם כן הוא מהנדס מים, ואז... לא, אבל באמת, הציבור... בסופו של דבר מדובר על שירות לציבור. תראי, בוא נצא רגע לפריזמה רחבה יותר. השיח הוא נורא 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 רדוד בכל התחומים שאנחנו רואים. מובילים את זה, אגב, מי שאמרת, יאיר לפיד. אגב, אם ניקח את סוכן הנסיעות של יאיר לפיד, נחסוך המון כסף למדינת ישראל, אם כבר כן, רוצים ללכת כן. לשיח רדוד. כמו שאמר פה חברי, התפקידים האלה הם לא יכולים ללכת ביחד. כמו הרבה תפקידים נוספים, אגב, גם פיצול השרים, שאני שומע שזה מיליונים ומיליארדים, בתקופה הקודמת, אני פניתי לאוצר וביקשתי מהם לדעת כמה עולה כל שר. החישוב של האוצר הוא אתר של חבר כנסת עם כל ההוצאות שלו. הם מוסיפים את זה. אני אוסיף, יש דוח מסודר מ-2007 של הכנסת, שכל מימוש כזה של חוק נורווגי שעליו כעת עושים את הבלגן, זה מיליון שקל עלות. מיליון נקודה שמונה. סך הכל מיליון 0.07, משהו כזה, ועוד עלות חד פעמית שהייתה, אז היו צריכים לבנות משתקות. אתה יודע, צופים בבית שמי מיליון ומשהו... זה לא, במונחים ממשלתיים, זה אפילו לא פיצופים, באמת. זה נבלה. זה כסף, אין ספק, בטח במציאות של היום, שאגב היא לא כזו נוראה. מדינת ישראל שורפת מאות מיליונים על שטויות שאם היינו יודעים, היינו מתחרפנים הרבה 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 יותר מאשר הדברים האלה שהם חשובים בשביל למנוע בחירות, שזה סיפור של מיליארדים למשק, לצורך העניין. אז אתה אומר, העניין של סיכור, כלומר... שאנשים עשו את התפקידים שלהם. כן, אגב... ובסופו של דבר, באמת שהאזרח יקבל את השירות הנכון. זה אין ספק, אבל שוב, אם אני לוקח בחזרה שוב לשיח ולרדידות שלו, מה שטראמפ עושה היום בארצות הברית, זה פשוט ברכה משמיים, האיש הזה, אני לא יודע איך להגדיר אותו אחרת. הוא פשוט חושף את האלגוריתם של פייסבוק, שמעודד שנאה ופילוג, זה פשוט לפי מילות מפתח. וזה מדהים, זה בדיוק השיח שאנחנו רואים פה היום. זה מה שהעיתונים והתקשורת, אני לא אוהב את החלקה של ימין ושמאל, אבל התקשורת שדורשת רייטינג מקדמת היום, וזה פשוט לא יעבוד. מה שהוא עשה שם, אם אתה מדבר כבר על טראמפ, הוא בעצם לקופיצח, מה שהשמאל עושה, ולאורך השנים, אגב, השמאל הפוסט-מודרני נקרא לזה, זה לקחת איזה פשע ממשלתי קטן, ולעשות ממנו תירוץ לאנרכיה הרבה הרבה יותר גדולה ורבויה בהרבה יותר פשעים, כביכול בשם הצדק. זה, וטראמפ פשוט מוציא את החוצה. שזה כל ההסוואה, הם אומרים שהם רוצים לטפל בפייק ניוז, ובסופו של דבר... יוצרים הרבה יותר זה, ברור. טוב, יצחק פינדרוס, שלום, שבועות דגל התורה, עם החוק הנורווגי, כשייכנס לתוקף, חבר כנסת... שיעבור בקריאה שנייה ושלישית. נכון, עבר אמש בקריאה ראשונה, צריך להגיד. בכנסת זה כבר לא קריאה, זה צריכה שנייה. וצריך להגיד שאתה תהיה חבר כנסת, בעזרת השם, מטעם יהדות התורה. נכון. בוא נדבר קודם כל,
אתה יודע מה? בוא נתחיל בבזבוזים. יש ביקורת מאוד גדולה. יש ממשלה עם המון שרים. באמת, יש הרבה שרים, אין מה לומר. ועכשיו יש טענה, לא רק שיש הרבה שרים, השרים מתפטרים, שומרים על המעמד שלהם בתור שרים, ומצטרפים חברי כנסת. כל חבר כנסת זה לשכה, שלושה יועצים ורכב וכו'. אני אתחיל מהקל אל הכבד. כן. בסדר, קודם כל אני אתחיל מהשר אלקין. כי זה מאוד מעניין, אף אחד לא דיבר על זה. הוא היה שר של שני משרדים אך לפני שבוע, והיה לו שני מנכ"לים בשני המשרדים, אחד במשרד לענייני ירושלים, אחד במשרד לאיכות הסביבה. תודה. אני נורא מתפלא שלא פיתרו את המנכ"ל למשרד לאיכות הסביבה, ולקחו את המנכ"ל למשרד לענייני ירושלים, אמרו שהוא יהיה מנכ"ל גם מאיכות הסביבה, ואולי עוד כמה דברים. אז זה קודם כל, זאת אומרת, לא השתדע כלום. הממשלה הקודמת לממשלה הזאת. זה ברמה של... זה אפילו לא העלות של המיליון שקל, החצי מיליון שקל, היה לו שני מנכ"לים. אף אחד לא התקומם על זה. תדעת מה, בנט היה שר חינוך ושר הדתות, דיברו על זה קודם. מתפלא, למה מנכ"ל משרד החינוך לא היה גם מנכ"ל משרד הדתות? צריך להגיד, אני גם שמעתי ש... אז קודם כל צריך לדעת את האמת. זה קודם כל, בבחינה הזאת. אגב, סליחה, אני אקוזר אותך. אם בנט היה לוקח את אותו מנכ"ל למשרד הדתות ומשרד החינוך, כנראה שיאיר לפיד היה מתקומם. הבנתי, יכול להיות. מסתבר. זה קודם כל. עכשיו אני גם אלך איתך לחוק הנורווגי. אני חושב שהדבר המרכזי, ואם אנחנו מדברים על מה שמפריע לאזרחי ישראל, בסוף זה הרגולציה והבירוקרטיה שעולה לו המון כסף. עכשיו, איך הרגולציה והבירוקרטיה הזאת נוצרת? באים פקידים, מגישים לכנסת הצעת חוק, מגיע לוועדה, רץ חבר כנסת מוועדה לוועדה, אפילו לא קורא את החומר, ואני, גם כשהייתי בכנסת, אבל גם לפני שהייתי בכנסת, אני מכיר את זה, נכנס, נותן סטייטמנט ובורח החוצה לוועדה הבאה. אם היה יושב שם חבר כנסת, פעם אחת, מספיק פעם בשנה, והיה מבטל איזושהי רגולציה לא נכונה בעיניים אזרחיות, מול אותו פקיד במשרד, you name it, שהכין את אותה רגולציה, הוא חסך הרבה יותר ממיליון שקל שהוא עולה שנתי, חסך למדינת ישראל ולאזרחים מיליונים רבים. לאזרחים מיליונים רבים. לכן, זה שתהיה רגולציה יותר חזקה ושהכנסת תהיה יותר אפקטיבית, היא הרבה יותר משמעותית, ובטח כשהקואליציה אפקטיבית, כי לקואליציה יש גם יותר השפעה בסוף, כי לאופוזיציה יש, ברור שיש לה פחות השפעה. היא צריכה להשפיע, אבל יש לה פחות. אבל אתה יודע, זה גם הכל תלוי בחבר הכנסת. הקואליציה. זה תלוי בחבר הכנסת. אבל אין לך. אני איתך. אין לך חברי כנסת. אבל יש חבר כנסת. יהדות התורה, לצורך העניין. קחית יהדות התורה לצורך העניין. יש שני סגני שרים ושר. אז הם כבר מנוטרלים, משבעה חברי כנסת. שני יושבי ראש ועדה מאוד מאוד פעילים. אני קשה לי לראות את הרב גפני, מגיע לוועדת הכלכלה לבדוק רגולציה בחוק פלוני או אלמוני בנושא של היתרי בנייה. לא, לא, צריך להגיד, בוא נגיד. לצורך העניין... פינדרוס, שנייה, בוא נגיד. אני שואל אותך עכשיו, בואי ניקח את זה ברצינות. אין חוק נורווגי. אני צריכה גם לדבר. ניקח את זה, אין חוק נורווגי. מסתובבים שני ח"כים ב-12 ועדות קבועות, כן. עוברים מוועדה לוועדה וקובעים לנו אזרחי ישראל, עזבי, אני כרגע עוד אזרח, אני לא חבר כנסת, נכון. לנו אזרחי ישראל רגולציה שעולה לי למשק הבית און תואפות, עולה לי זמן, עולה לי כוחות רק לעבור איזשהו תקנה, כי ישב איזשהו פקיד וכתב אותו, ואף אחד אפילו לא יכל לבדוק את זה. יש חברי כנסת שעבודה שהם עושים בשלושה ימים שווה משכורת של 4 חודשים. ויש חבר כנסת שעבודה שהם עושים בארבעה חודשים לא שווה גם משכורת שמשלמים להם 5 שנים. אתה מסכים איתי בעניין הזה? זה הכל תלוי ביעילות של חבר הכנסת. אבל אני אומר בסוף, חבר כנסת מהקואליציה, בשיאה שאין לה הרבה חברי כנסת פעילים, גם אם הוא לא רוצה להיות יעיל, הוא חייב להיות יעיל, כי הוא ימצא את עצמו מתמוטט בלי זה. יש מציאות מסוימת, יש ציבור בוחרים שבחר במפלגה הזאת, הם צריכים לקבל תשובות, הם שואלים שאלות, בסופו של דבר הוא חייב להיות יעיל. אתה רוצה להתייחס? בבקשה. מה שהרב פינדרוס אמר, חבר כנסת לעתיד, בעזרת השם, הוא מאוד נכון. חברי הכנסת פשוט רצים בין הוועדות, נותנים את ההצהרה שלהם ויוצאים. ב-2015... מה שקורה בפועל, שהפקידים למיניהם, בין אם זה האוצר, פשוט עושים מה שבא להם. ואף אחד לא עוצר אותם, כי אין זמן, כי צריך לרוץ. עכשיו, גם אם אנחנו קוראים את הליכוד עם 36 חברי הכנסת שלו, הם לא מספיקים... ובחוק הנורווגי באמת, גם התחשבו בזה ואמרו לליכוד יהיה הכי פחות בחוק הנורווגי, למה? יהיה לו הפוך, בגלל שיש לו יותר חברי כנסת, יהיה לו רק 2. כי את המינימום שצריך שכל סיעה יישב עין אחת בתוך ועדה ויראה אותה. אני חושבת שבדיוק כל השיח הזה נאחז בזה שלא מדברים מספיק על הוועדות, על עובדת חברי הכנסת בוועדות, וב-2015 אני זוכרת את זה היטב, שחברי הכנסת מהליכוד, לכל חבר כנסת שלא היה שר, היה 6 או 7 ועדות, והם פשוט תזזו בין ועדה לוועדה, ובסוף אנחנו מגיעים לשיח הזה של מה עושה חבר כנסת. אני רוצה לדבר איתך על דברים שאומרת, שאמרה, הראינו את זה קודם, חברת הכנסת איילת שקד, אמרה את הדברים הנוקבים במליאה, היא אמרה, נתניהו מוכר אותנו, את הציונות הדתית לחרדים.
תראי, א', תנחומיי, אני מבין את התסכול שלהם, אבל מה לעשות, גם אנשי עסקים... אבל זה טרמינולוגיה? גם אנשי עסקים שבאים מההייטק כנראה לא תמיד יודעים לנהל מסע ומתן ולהתנהל בצורה מושכלת. נתחיל מזה. אני אפילו יאמר משפט יותר מזה. אני מאוד מעריך גם את בנט וגם את הילד שקד. אין לי ספק שאם משה גפני היה עושה 2-3 תרגילים שבנט עשה לנתניהו, הוא לא היה יושב ראש ועדת כספים, גם אם הוא חרדי. אין לי ספק בזה, הוא לא היה מתמנה להיות יושב ראש ועדת כספים. אם הוא היה מעביר ביקורת כמו שהוא העביר בקבינט, ומעביר בצורה שהוא העביר בקורונה, ביקורת בחוץ, אני מאמין שמשה גפני היום לא היה יושב ראש ועדת כספים, אולי היום מקבל את יושב ראש ועדת הכלכלה או איזושהי ועדה אחרת, אבל לא היו שמים אותו על שיבר. אבל לעצם העניין. קודם כל, אני מזכיר לכולם, כולם כנראה שכחו, נתניהו התחייב בציונות הדתית, יחד עם השר דרי, בעת חתימת ההסכם הקואליציוני, שגם עם ימינה נשארים בחוץ, החלוקה המסורתית, שאני לא אוהב אותה, של שליש, שליש, שליש בדיינים יישאר. אז קודם כל, יש התחייבות מראש גם של הוועדה. שתיים, אני מזכיר, לפני ממשלת לפיד הראשונה, שביטלה את משרד הדתות, היושב ראש הוועדה היה תמיד שר הדתות. והדרך שהתמודדה בזה, המבדל ההיסטורית, היה שהם ביקשו סגן שר הדתות. אני לא חושב שאם הם היו מבטרים על הבריאות ולוקחים את משרד החינוך וסגן שר הדתות, הם לא היו בקואליציה היום. אז מכיוון שהמלחמה שהם ניהלו היה על משרד הבריאות ומשרד התחבורה, ולא על משרד החינוך, כי זה משרד פושט, לא מתאים להם, ולא על סגן שר דתות או משהו במשרד הדתות, על זה הם ניהלו את המלחמה, על זה הם שילמו את המחירים בחוץ. אז מה, עבודה פוליטית של ימינה פשוט לא טובה? ברור לי. הם לא יודעים לנהל משא ומתן? מתחו את החבל יותר מדי. מתחו את החבל יותר מדי. ראש הממשלה אמר בצורה ברורה, אני לא מוכן שר לאומתי במשרד הבריאות, זאת הסיבה, כולם יודעים את זה. עכשיו, זה לא, אין לזה שום קשר, לא ליהדות התורה, ודרך אגב גם לא לליכוד, בסוף. יש איזושהי מערכת. כמו שאמרתי, אם גפני היה מתבטא כך, אני מאמין שהיו דואגים שלא יושב ראש ועדת כספים. כן, אבל היא מדברת לבוחרים שלה בכלל, היא לא מדברת... אבל אני רוצה להגיד לבוחרים, וגם אנחנו ביהדות התורה. איזה בוחרים בציונות? אני אומר לך, הקריטריון שלנו, את זה אני רוצה לומר לך. מצביעים של ימינה יכולים להשלים ממשפט כמו נתניהו ימכור אותנו לחרדים? אני באמת שואלת, אני אולי לא יודע. אז אני רוצה להרגיע. אני לא חושב. אנחנו התחייבנו את זה גם בבחירות. הקריטריון היחידי שיעמוד אצלנו, ואנחנו חברים בהסכם הקואליציוני בוועדה למינוי דיינים, הקריטריון היחידי יהיה הליכה על פי כללי ההלכה, ולא משנה מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך ולמי הוא משתייך. מבחינת יהדות התורה, זה הקריטריון היחידי. יופי, אמרת לגבי הוועדה למינוי דיינים. שניים, אני אומר שוב, יש התחייבות של נתניהו לדבר הזה, אבל היא מנסה לדבר לאיפה שהם נכשלו. זאת אומרת, הציעו להם, תדאגו לציונות הדתית, הם לא רצו לקבל את זה במשא ומתן הקואליציוני, רצו את משרד הביטחון, משרד הבריאות, משרד התחבורה, ואז הם היום באים ומנסים ריברס, בגלל שהם באופוזיציה, להחזיר את הבוחרים שלהם. גרינצייג, תעזור לי בסיפור הזה. לא, שנייה, שנייה, חברים, שנייה. היה פה קמפיין הסתה נגד החרדים במשך 3 מערכות בחירות. היה חתום עליו גם גנץ. לפיד וליברמן התחלקו. גם גנץ וגם לפיד וגם ליברמן. מה זה? מה זה? מה, שהילד גם מתלבשת על זה? מה זה? לא, קור אותנו לחרדים? שימי לב שהילד הולכת לנישות יותר ספציפיות. הם לא התלוננו על דיינים, אוקיי? הם הלכו על המקום היותר, את יודעת, הציבור הישראלי, הגיוס, דברים כאלה. היא יורדת כבר לרזולוציות שזה כאילו המאבקים בין הציונות הדתית לחרדים, אבל היא גם מאבדת את זה, כי היום זה כבר לא כזה נושא. זה אחד. ושתיים, יש בעיה לילד שקד ובנט, ואני חושב שהיא מתחילה עוד לפני המסע ומתן שהם ניהלו. הבעיה שלהם מתחילה עם זה שהבוחרים שלהם, לפחות חלק, ידעו שהם יישארו בחוץ. הבוחרים שלהם לא מאמינים בהם שהם חלק מהבלוק, הם לא האמינו בהם. אם הם רוצים לקחת דוגמה לשני הצדדים, צריכים לקחת את זה במפלגות החרדיות. כל בוחר חרדי ידע שש"ס ויהדות התורה ואימא, גם אם ייתנו להם חצי מהתפקידים שהם קיבלו היום, יהיו עם נתניהו בגוש, ולכן הם יכלו להצביע, גם רוב הבוחרים שרוצים להרוויח את ביבי כראש ממשלה, וגם רצו להצביע למפלגה חרדית, יכלו לקבל את זה בחבילה אחת. בא הבוחר הדתי-לאומי ואומר עצמו, אני לא יכול לקבל את זה בחבילה אחת, זה או שאני לוקח את הריזיקה עם ימינה, או שאני הולך על הליכוד על בטוח ושם את הליכוד, והליכוד קיבל יותר קולות בציבור הדתי-לאומי מאשר ימינה. ונקודה שנייה, וזה מה שהרב פינדרוס אמר פה, ימינה לא דואגת למצביעים שלה. ש"ס ויהדות התורה יודעים שהדבר הראשון שהם צריכים לקחת, שהם לוקחים תיק, שהם לוקחים ועדה, דבר ראשון, מה עוזר קודם כל לסקטור שלנו, כן? יש לנו מצביעים. אז אתה אומר, זה שהם נשארו באופוזיציה, הם לא דואגים לה... עכשיו אתם חוזרים ודואגים, מספרים לנו על הדיינים, קודם נלחמתם על משרד הבריאות, על הביטחון, זה מעניין את המצביעים שלכם? טוב, פינדרוס, דברים שאתה נכנס לכנסת, דברים שאתה שם עליהם את הדגש. אני, עם מה שהתחלתי, אני חושב שהאזרח הישראלי, מה שמטריד אותו ביום יום, מעבר לנושאים לאומיים, ביטחון, ריבונות, בתי משפט, כל הדברים האלה, זה הסבל היום יומי מהבירוקרטיה. זה עולה המון כסף, זה עולה המון זמן והמון כאב ראש, ואני חושב שכן, בדיוק את העבודה הזאת בוועדות ברגולציה,
לנסות לפשט רגולציה במדינת ישראל. אני חושב שזה הנושא הכי קריטי היום לאזרח ממוצע במדינת ישראל. איך אתה מתייחס לכל הביקורת שמגיעה מימין נגד היועץ המשפטי לממשלה והניגוד עניינים שלו עם ממלא מקום פרקליט המדינה? כמו שאמרת, דיברת על הפקידים. איך אתה מתייחס לכל הדבר הזה? אפילו משטרת ישראל? המערכת היא מערכת רקובה. אנשים ספציפית, אני לא, אין לי שום תלונות על אף בן אדם ספציפי, הם נכנסים לתוך מערכת, והמערכת יש לה זה מערכת מאוד מאוד רקובה. המערכת עובדת אחרי שהם הפסידו את השלטון ב-77, מאז מנסה לחזור לעצמה בכל מיני דרכים. אז היא משתמשת בתקשורת, היא משתמשת במשפט, היא משתמשת במשטרה. היא לא מסוגלת להתמודד עם מציאות דמוקרטית במדינת ישראל, והדרך שלהם זה להתמודד. אז בסוף, נכון, מגיעה תלונה, אז המשטרה מתחילה לחקור, ואז נהיה כדור שלג, ואז מתחיל מלחמה, ואותו דבר יועץ משפטי. מה לעשות? מנדלבליט בסוף קיבל המלצות מהסגנים שלו, אז זה לא היה לו מספיק אומץ להגיד להם, קחו את זה, תגרסו את זה במגרסה ותלכו לכל הארוחות. אז הוא בסופו של דבר קיבל החלטה, אבל הבעיה היא לא הבן אדם, הבעיה היא השיטה. השיטה היא לא, היא רקובה, בגלל שמשתמשים בה נגד אנשים. ואת יודעת, ראינו את זה בהתנהלות של המשטרה מול הציבור החרדי בקורונה. ראינו את זה בהרבה דברים. הצורת ההתנהלות הזאת, שמשתמשים בדברים שהם לא רלוונטיים לשירות לאזרח, משתמשים במערכות האלה שהיו צריכים לבוא לתת, להגן על אזרחים, להגן על אזרחים בביטחון שלהם, להגן על אזרחים מפני שידפקו אותם בדרך כזו אחרת. שם בתי המשפט היו צריכים להיות, הם מגינים על האזרחים מפני כן. הדמוקרטיה. יצחק פינדרוס, מזכ"ל דגל התורה, תודה רבה ובהצלחה. תודה. נראה אותך בכנסת. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ואנחנו עוברים לכנסת. הלל ביטון רוזן איתנו, שלום. היי, הערה, צהריים טובים. צהריים טובים. אנחנו כאן בכנסת ישראל. אנחנו שומעים על הידבקויות של קורונה בכנסת, גם עוזר של אחד מחברי הכנסת מהרשימה המשותפת, וגם אתמול שמענו על איש החזקה במשרד ראש הממשלה. נכון, נכון, אז באמת חבר הכנסת מהרשימה המשותפת סמי שחאדה, הנהג שלו בעצם התגלה כחולה קורונה, מה שכמובן הכניס אותו באופן מיידי לבידוד, וזה באמת ככה מכניס לאיזשהו היסטריה קלה, אבל כמובן שהכנסת כבר מתורגלת לדברים האלה, גם בסיאו של הגל הראשון, שספק אם אנחנו עדיין נמצאים בו, אז כבר נכנסו מספר חברי כנסת לבידוד, וגם כאמור, ראש הממשלה שלנו גם היה לשעבר בבידוד, ומה שבאמת גם מעלה עכשיו את השאלה, שאותו איש החזקה שבאמת תפעל איזושהי מסיבת עיתונאים במוצא שבת האחרון שהתגלה כחולה קורונה, אז באמת לפחות כרגע ראש הממשלה לא צריך להיכנס לבידוד, אבל הדבר הזה עדיין נבחן. אנחנו יכולים באמת לדווח, אנחנו גם נכנסנו לכאן, יש הקפדה יתרה על הנהלים כאן בכנסת ישראל, ועושה רושם לפחות שגם חברי הכנסת וגם העובדים לוקחים את הדברים האלה לתשומת ליבם, ואנחנו גם יודעים שהופעלו אמצעים טכנולוגיים באמת לבחון ולבדוק האם באמת יש נוספים שצריכים לעבור בדיקת קורונה, ויתרה מכך אולי אפילו להיכנס לבידוד. נניח יערה. אותו יועץ של חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, אגב אתמול דיברנו עליו בהקשר אחר, אמר על שצריך להיות פה מדינת פלסטין ולידה מדינה כלל אזרחיה, אבל זה בנושא אחר. נניח אותו יועץ, על כמה בסביבתו הושפעו מכך, נגיד בתוך כנסת ישראל, אולי הבטחה, אולי אנשים נוספים שעובדים עם חבר הכנסת אבו שחאדה? כן, אז באמת אנחנו צריכים לזכור שבסופו של דבר נגיף הקורונה הוא נגיף שעובר בצורה טיפתית, בצורה של מגע, מה שהופך אותו למאוד מדבק. מספיק שאותו נהג באמת נכח איתו ביחד באיזושהי ישיבת סיעה, אז זה באמת יכול להכניס חשש, אולי כלל חברי הסיעה הרשימה המשותפת יכולים להידבק בנגיף. הלך לאחד מחדרי האוכל בכנסת, יכול להיות שחברי כנסת נוספים, עובדים נוספים נדבקו, וכן מדובר על מעגלי הכפלות של נדבקים בנגיף, ובדיוק כן. בדבר הזה כרגע מתעסקים ובוחנים, גם באמצעות תצלומים והצלבת מידע. האם באמת יש נוספים שצריכים להיכנס לבידוד ולערוך בדיקות לגילוי נגיף הקורונה? טוב, פגישה של ראש הממשלה נתניהו עם ראשי מועצת יש"ע, דיברנו בפתח השעה הראשונה עם ישראל גנץ, סיפרנו על הפגישה, אבל דברים שאתה יכול להגיד לנו, איך הפגישה הזאת הסתיימה ומה הרשמים ממנה?
אז כמובן עדיין אין פרוטוקול רשמי לישיבה, אבל מדיווחים שאנחנו מקבלים, אנחנו שומעים שבאמת הישיבה התעלתה לטונים גבוהים. באותה ישיבה הטיחו ביושב ראש הכנסת ביריב לוין, שכידוע הנושא קרוב לליבו. בעצם אמרו לו, אתם מצד אחד אומרים, כמו אצלנו בראיון אתמול בערוץ 20, לא תהיה מדינה פלסטינית, הליכוד מסרב לכך בתוקף, אבל בתוך תוכנית המאה, החלק ממנה זה להכיר במדינה ערבית שתקום בין הים לירדן. זאת ועוד, גם יש להם איזשהם תלונות על המפות שכבר אושרו, על אותם שטחים שמתוכננים להכיל בהם ריבונות. אומרים, לא מספיק הביקה, צריך להכניס את כל גושי ההתיישבות לרבות מקומות נוספים בהם חיים הרבה מאוד יהודים, לא לוותר על הדבר הזה. זה באמת סלע המחלוקת כרגע בין ראשי ישע לבין ראש הממשלה ונציגיו מהליכוד. אנחנו כמובן נמשיך ונדווח ונעדכן ברגע שאנחנו נשמע פרטים נוספים על מה שהיה באותה ישיבה, שכפי שנראה היא ממש לא האחרונה בסדרת פגישות שעוד צפויה להיות עד יולי, שכאמור ראש הממשלה וחברי הליכוד הבטיחו שתוכל ריבונות בארץ ישראל, בעזרת השם. בעזרת השם, נקווה. הלל ביטון רוזן מהכנסת, תודה רבה. תודה לכם. חברים, אני עוד פעם טיפה חוזרת לשיח הזה, ראשי מועצת ישע. בסוף המאבק מגיע מימין, זאת אומרת, גם משמאל, גם מימין. כן, אבל צריך לזכור משהו אחד. קודם כל, יש לנו בעיה מובנית בימין. אנחנו עושים טעויות תמיד כעת, אם זה היה עם שמיר, זה היה עם נתניהו בסיבוב הראשון, תמיד כולם רוצים להיות יותר צדיקים מהאפיפיור. כן, השאלה היא... ומושכים קיצונית, ובסוף רק מסידים מזה. טענות כנראה נכונות, בחלקם לפחות. יכול להיות. אז מה עדיף, לא לקבל כלום? הרי בסוף זה האופציות. טוב, כרגע זה מסע ומתן, אנחנו מקווים, באמת, כמו שאלתי את ישראל גנץ, גם שאלתי אותו, יכול להיות שיהיה פה קמפיין נגד בסוף? אז הוא לא שלל את זה. נשים את הדברים על השולחן. כן. טראמפ אולי יהיה פה עוד 4 שנים, יש סיכוי טוב, נראה כרגע אפילו שהסיכוי טוב מאוד, אבל זה לא בטוח. יש לכם הזדמנות שהיא כרגע לפחות חד פעמית, לעשות משהו היסטורי באמת, כן. אוקיי? לסיים, לשנות חשיבה לטווח ארוך מאוד על כל הנושא הזה של יהודה ושומרון. אתם כעת מתחילים להיכנס לקטנות, אם זה אומר שאחרי שיפרקו את החמאס, אז תהיה מדינה פלסטינית, נו באמת. קחו, דבר ראשון, קחו את זה, אל תנהלו מאבק, אל תפריעו מימין, תנו לנתניהו להתמודד עם הבעיות שיהיו לו גם ככה משמאל, הרי התקשורת תילחם בזה, ואנחנו כבר מכירים את ההתנהלות, והארץ ינהל קמפיין נגד זה. תתנו לו להתמודד עם הבעיות האמיתיות. למה אתה חושב ככה? מפתיע, כן. אני שוב מסכים עם ידידי המלומד. אגב, תכף נראה קטע של אלי אבידר, זה קצת מתחבר לדברים האלה, כן. אגב, בדיוק גלס פרסמו שפרטים חדשים מהמפה האמריקאית. כן, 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 הדברים במפות לא סגורים. בסדר, אבל הוא אמר משהו נכון, וזה באמת, החבר'ה שנמצאים שם, שבאמת רוצים לקדם את הדברים האלה, הם צריכים לחשוב קצת כמו מי שהם מתנגדים לו, קצת כמו הפלסטינים, כמו המוסלמים. באסלאם יש אמרה מאוד מאוד, מאוד בסיסית וחשובה. סבלנות מפתח לניצחון. קודם כל ניקח קצת, ניקח קצת, ניקח קצת, ניקח קצת, ניקח קצת, בסוף זה יהיה שלנו. הם מצליחים. אגב, ככה זה עובד ב... ככה זה עובד... כל דיפלומטיה עולמית זה ככה, תמיד. ככה זה עובד ביהודה. צריך להגיד, ככה זה... הרי לפני 10 שנים, יהודה ושומרון, וגם על האדומים, לא היו קונצנזוס. עוד דגל ועוד עז, כמו שאמר אחד מגדולנו. עכשיו, צריך להוסיף עוד משהו. ושכחנו את זה. אנחנו תמיד היינו טובים, אגב, כמדינה גם, תמיד היינו טובים בלכבוש במכה, וגם להחזיר במכה. אבל אז בלהתקפל בבום. לא ידענו לעשות את הסיפוח הזוחל הזה. דווקא את הדברים האלה הקטנים, הצעדים החשובים, אנחנו לא יודעים לעשות אותם. אנחנו נופלים. זה כמו שאנחנו דגים דג ומחזירים אותו, כי חבל. אני חושבת שעכשיו זה כן מתקיים, אבל... אבל... כן, טוב, בוא נראה דברים שאומר אתמול חבר הכנסת אלי אבידר, ישראל ביתנו במליאת הכנסת. במדינת ישראל 2020 יש למנהיג העליון נתניהו את השופר יעקב ברדוגו. בכל תוכנית רדיו ידאג השופר ברדוגו לחזור פעמים רבות על צמד המילים. ראש הממשלה, ראש הממשלה, ראש הממשלה צדק כשאמר. זוהי זכותו של ראש הממשלה לחשוב ככה. ראש הממשלה הוא המנצח הגדול בדבר הזה. ואתם חושבים שזה מקרי, נכון? זוהי תעמולה מתוכננת, מדויקת, בהנחיית יועצי ראש הממשלה, שאינה מביישת את צפון קוריאה. טוב, תקשיבו. רגע, רינצייג, רגע. אני פגוע אבל, אני ממש פגוע. גם אני. להגיד ראש הממשלה בנימין נתניהו זה תעמולה. ישב פה קודם גיל ביילין, איש מפלגת העבודה, אנחנו מכבדים אותו, מערכים אותו פה, ואמר, ביבי, ביבי.
אין דבר יותר מזלזל מלקרוא לראש הממשלה בכינוי חיבה, למרות שזה חיבה על פניו, אבל הוא ראש ממשלה, תעשו לו כבוד. אותו דבר שר, שימו לב איך סגן השר, גדי יברקן, שהם זלזלו בו והפכו אותו לחבר כנסת. כן, את המגישה שאמרה חבר כנסת, איך בסוף המגישה שאמרה לו, אתה מנמיך אותי, אמרה לו. ניסתה להפוך את זה עליו כאילו עוד. עכשיו, להגיד ראש ממשלה, ואנחנו לא מדברים על אחרים, עיתונאים או רוצים להיות עיתונאים, שאומרים ראש הממשלה יוצא, ראש הממשלה, כל הביטויים האלה, זה לא תעמולה. להגיד ראש ממשלה זה תעמולה. רחמנא ליצלן. עכשיו, אני אוסיף משהו. קודם כל אני פגוע ברמה אישית שהוא לא קרא גם לי שופר. אני פעם אחת זכיתי שלפיד לא אהב איזה ציוץ שלי וכתב שאני השופר של נתניהו. יש להם בעיה, יש באמת בעיה לשמאל שלא להציב טיעונים. זה האמת, ברמת הטיעונים השכליים, מדברים על החלת ריבונות, מדברים על כל נושא אחר, קשה לו להתמודד שכלית. אפילו החוק הנורווגי שהבוקר, את יודעת מה, אם מדברים על תעמולה, אני אספר לך. הבוקר במבזקים בכמה כלי תקשורת, הביטוי היה שהחוק הנורווגי השנוי במחלוקת עבר. למה שנוי במחלוקת? איזה מחלוקת הוא שנוי? אין מחלוקת. בעולם כולם מסכימים שהוא יעיל, כולם מבינים את הצורך בו, העם לא חוקק. יש מחלוקת. יש אופוזיציה. תראו אותה בפרלמנט, בכנסת. אלא מה, יש אופוזיציה שלא אוהבת אותו. אז כל חוק בעולם הוא שנוי במחלוקת. את מכירה חוק שלא היו מתנגדים ותומכים? אבל הם יכניסו את זה לתודעה, שנוי במחלוקת. אז הם שופרות? למה הם לא שופרות? הם שופרות של האופוזיציה. אבל תמיד אנחנו השופרות. יש להם בעיה, הם לא יודעים להתייחס לנושא, אז הם מונים אדום מיניהם, הם מתייחסים לגופו של אדם, ומנסים להפוך אותך לשופר, לפסול, לבעייתי, לאיזה משהו, איזה בובת מריונטה. לא, צריך לא להתרגש לזה פשוט, לא להתרגש. הם פשוט פועלים בשיטה, שוב, פלסטינית. הם פועלים בנרטיב, הם לא פועלים בסיפור, לא פועלים באמת. אני הייתי, אגב, בהרצאה של יאיר לפיד עוד טרם היותו גדול אומה, בבר אילן, כשהייתי סטודנט, והוא פשוט אמר את זה, כשהוא היה תנאי עוד. הוא אמר את זה, תקשיבו, האמת כבר לא קיימת. אין יותר אמת, יש פה עניין של נרטיב. אני אגיד לכם, אני אגיד לכם מה מטריד אותי באמירות הללו, וצריך להגיד, חבר הכנסת אלי אבידר, הוא מישראל ביתנו. הוא מהליכוד. מפלגה שעד, נכון, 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 הוא בבסיס מהליכוד. מפלגה שעד היום מנסה להגיד כאילו היא ימין. היא מנסה למצוא את מקומה. חבר הכנסת אביגדור ליברמן דיבר על הקשקושים של נתניהו בהקשר של סיפוח. גם השימוש במילה סיפוח זה, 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 זה טרמינולוגיה שגויה מהיסוד, זה, זה, זה. אבל לא ניכנס לזה. האמירה הזאת שופר, בדיוק, היה לנו ויכוח רק עכשיו על העניין של דף מסרים, זה לעשות דה-לגיטימציה לכל מישהו בעל דעה אחרת. כלומר, אומנם הוא כיוון פה לאחד הפרשנים הטובים בישראל, יעקב ברדוגו, אבל הוא באמת עושה דה-לגיטימציה לכל מי שיש לו דעה אחרת, וצריך להגיד, רבים מהם לא מתראיינים בכלי תקשורת או אצל עיתונאים מסוימים שמזוהים ימין. אני אומר, יש תמיד, יש איזה ביטוי, אני לא זוכר מי זה היה מההוגים הצרפתים של אני לא סובל את הדעה שלך, אבל אני אמות בשביל לאפשר לך להשמיע אותה. אז במקרה שלהם זה קצת שונה, אני לא סובל את הדעה שלך, לכן אני ארוג אותך כדי שלא תוכל להשמיע אותה. זה הכל. מה שהיה פה זה דבר מאוד פשוט. עלה חבר כנסת בישראל לדוכן המליאה, ואמר בפה מלא לעיתונאים, אם תישרו קו עם ברדוגו, זה מה שתספגו. אם לא, יהיה לכם נחמד, זה איום בצורה הכי מפורשת שיש, אני לא רואה את זה שבצורה אחרת. אגב, אני גם מכיר את הפעילות של חברי הכנסת. אני מפורש שהחקים הימין לא מחזירים באותו מטבע, לא רק החקים, גם אנחנו צריכים להחזיר באותו מטבע. אמנון אברמוביץ' הוא שופר של השמאל, הוא שופר מוצר אגב, אין ספק על זה, האיש הזה הוא שופר מוצר של בגץ ושל חקים מסוימים בשמאל, אוקיי? רינה מצליח, וככה הלאה, לקחת את אותם אנשים שמזוהים עם השמאל, ולהציר את זה, הנה הוא שופר, בדיוק. אביעד גליקמן, אגב, זה הצליח. אביעד גליקמן זה נושא, הניסיון, אני יכול להגיד שיש לי קרדיט קטן בזה, אבל לא רק אני, הרבה הרבה אנשים ברשת ובזה עיתונאים, התחילו, מאז שהתחילו לשייך אותו כדובר הפרקליטות, זה תפס. היום יש אנשים שבאמת חושבים שהוא דובר הפרקליטות. אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד משהו, גם על גליקמן וגם דרוקר וכולי. היה פה תפיסה במשך עשרות שנים שיש עיתונאי ויש עיתונאי ימין. גם עיתונאי ימין זה בכלל דבר שלא היה, כן? סימורון כזה, כאילו. עכשיו, צריך להגיד, יש עיתונאים, בסדר? שאוכלים מידה של המערכות, פרקליטות, משטרה וכו', והכל ידוע. מה שהבעיה האמיתית פה, זה שהם מקבלים הודעות עברות ומעבירים אותם כפי שהן, מילא. הבעיה האמיתית, שהם לא מסקרים את ניגודי העניינים בתוך מערכת המשפטית, למשל דברים שחושף קלמן ליבסקין, וצח פיצן, הקולגה שלנו מועלים בתפקידם, נקודה. וכשאומרים שופר,
אנחנו, על מה אנחנו מדברים? על חוסר העברת המידע לכלל הציבור, ואני לא מייחסת את זה חלילה לברדוגו, שדווקא הדברים שלו מאוד ענייניים, אני מייחסת את זה לאותם אנשים שמעבירים הודעות דוברות ומעלימים דברים אחרים. המציאות יראה בדיוק הפוכה. השמאל מחויב לנרטיב של כל מיני כללים ומחויבויות מערכתיות, ודווקא עיתונאי הימין הם העיתונות החופשית היום. הם היחידים שיכולים באמת לדבר. נגיד שיש להם איזו מחויבות שהם לא פומבית, לא יוצאים נגד נתניהו. את יודעת מה? נקבל את זה. נגיד שברדוגו משתדל לא לצאת נגד ראש הממשלה נתניהו. אגב, הוא גם יוצא נגד. וגם את זה הוא עושה, נכון. אבל נגיד שזה זה, אבל מצד שני, הוא מבקר את כל המערכות, הוא מרגיש חופשי להתייחס לכל בעיה זה. את רואה אדם כמו גליקמן, הוא באמת בבעיה. הוא לא יכול לגעת בפרקליטות, הוא לא יכול לגעת בבית המשפט, הוא לא יכול לגעת במשטרה. על מה הוא כן מסקר? הודעות דוברות? באמת הוא דובר הפרקליטות, זה כבר לא בדיחה. אני אגב בדעה שלפעמים הוא פשוט מוריד את ה... לטוויטר, נקודתיים, מוריד את זה ופשוט מדביק. תצייץ, מה שנקרא. כן, תצייץ. לא, זה כבר היה. אבל מה שחשוב להבין פה, זה דבר נורא פשוט. כל ההודעות האלה וכל השיח הזה של שופר או לא שופר, בואו ניקח את ברדוגו ובואו ניקח את אילה חסון. מהבכירים שבבכירים שיש. ברדוגו, ראינו מה אלי אבידר עסק אתמול, את המכתב ששלחו למפקד גלי צהל, אני קראתי על ברדוגו שדרשו להדיח אותו, אילה חסון עוברת אינקוויזיציה. היא לא מראה את זה כי היא בחורה מאוד חזקה. היא פעם אחת כמעט כן נשברה באיזה רעיון רדיופון. כן, היא עוברת אינקוויזיציה דקה אחר דקה אחר דקה. לזכותה יאמר שהיא לא נשברת, אבל ככה זה עובד. אם את הולכת נגד הדעה שלנו, אנחנו פשוט נעשה לך את המוות. וזה מה שאתה... ובמובן הזה, אגב, כתב בני ציפר, נראה לי, כתב מאמר יפה על יאיר נתניהו דווקא, וחשוב, ואת יודעת מה? הוא עלה לנקודה. הוא כתב שהוא כן מעריך את מה שיאיר נתניהו עושה, כי מה שהוא עושה זה לזהות שהימין היה כל הזמן במגננה, באיזה סוג של התקרבלות ופחד, ודווקא לקח את זה למקום השני, לזהות את החולשות שבשמאל, וזה... תראו, ואני מוסיפה לכל הדיון הזה דברים שאומר היום רזי ברקאי בתוכנית שלו. הוא מדבר על כך ש... פספס. מה? הוא פספס. למה? הוא עוקב בשמאל. זה מה שהוא אמר. אם מישהו שמאלני ייקח רובה, הוא יפספס וינסה לראות, הוא פשוט יפספס. זה הסעיה. אין בשמאל ולו אחד שמתחיל לקנות אקדח, ואם יקנה לא ידע להשתמש בו, ואם ישתמש יפספס, ככה זה השמאלנים. הוא אומר את הדברים, צריך להגיד, הוא אומר את הדברים בהקשר לאיומים נגד ראש הממשלה נתניהו. זה מחלי שמדברים על זה ככה בכלל. זה ממש מחלי. אם תארי לעצמך שאת היית מדברת ככה על איימן עודה, בסדר? יש לך ספק שהיית יוצאת מפה בניידת? זה מטורף, זה פשוט מדהים שמדברים ככה. זאת ניידת, אנחנו מדברים פה... זה נהיה לגיטימי לדבר על זה. על כך, קודם כל, על... קשה לי עם המילה הסתה, בסדר? אבל אנחנו מדברים פה באמת על אמירות נגד ראש הממשלה. זה יותר מזלזול, זה ממש... אבל מעבר לזה הוא בעצם אומר, וזה משהו שאני לא מצליחה להבין, ש... השמאל לא אלים, הוא לא יודע לראות באקדח, הימין יודע. ברור. זה הסאבטקסט. עכשיו... אגב, זה סותר את הטענה המרכזית של השמאל, שרוב הסיירות ורוב הקרבים הם שמאלנים. כן, עכשיו... זה פרטורה של בגין, אתה חוזר. אם הולכים להיסטוריה... מעבר לזה, כל ביקורת שנשמעת מימין נתפסת בשמאל, בוא נגיד, כהסתה. ולא סתם ראש הממשלה מגיש תלונות במשטרה. הוא בא ואומר, יש אלימות... מצד שמאל. חשוב, גם מה שהיה עם היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, הייתה פה אלימות מאוד קשה משמאל, הורידו את זה. שלוש האירועים הכי גדולים בהיסטוריה של מדינת ישראל, ועוד לפני הקמתה, של אלימות, הראשונים, שלושתם הגיעו משמאל. הראשון זה רצח דוקטור דיאן בירושלים, שבוצע על ידי השמאל. השני זה הירי על אלטלנה ורצח 16 חיילים, שבוצע על ידי אדון רבין וכו'. והשלישי זה... אסור להגיד. לא, אני אומר, אין שום בעיה. רבין היה רוצח שרצח 16 יהודים, צריך להגיד את זה על השולחן. הוא לא הורשע בדין, אז בואו נוסיף את המילה לכאורה. בואו נוסיף את המילה לכאורה. בעיניים יהודיות. בסדר, בעיניים יהודיות הוא אחראי להרג של 16 יהודים. בואו נגיד נוסיף את המילה לכאורה, כי הוא לא הורשע בדין, ואנחנו מכבדים את החוק, אבל צריך להגיד, האירוע השלישי שאוהב משכוח. בן גוריון שהיה מעורב בסיפור הזה. אוקיי, הוא לא היחיד, נכון. והאירוע השלישי, הניסיון התנקשות, זה גם שוכחים, אחרי קום המדינה, הניסיון התנקשות הראשון בשר בישראל היה בשר דוד פנקס. שהיה שר דתי, הניחו לו פצצה בבית, שתי פעילי שמאל, אחרי 50 שנה אחד מהמתוודא, ברח לשמו כעת, היה פעיל שמאל מאוד מאוד מוכר. השמאל ידע לנקוט באלימות יפה מאוד, נכון, היה גם בימין היה קצת בהמשך כל מיני זירי פרה, וכל מיני מיל גרינצווייג שנרצח, ועם רבין כמובן, אני... למדנו מהם, בסדר. אני, אתה יודע, אלימות, אני לא משייכת את זה בכלל. נכון. אבל אני עדיין מתייחסת לניסיון הזה כל הזמן להגיד, הימין עלים, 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 והשמאל זה לא... הדוגמאות האלה מלמדות אותך על משהו אחד, אגב.
אלימות מערכתית הגיעה רק משמאל. לפחות שניים מהמקרים האלה, הרצח של דיאן והסיפור של טלנה, זה היה אלימות מערכתית. זה אלימות שהגיעה מלמעלה, בפקודה. יגאל עמיר, אף אחד לא ציווה עליו לכתותי אקדח. אלימות מערכתית רק השמאל מסוגל לה. כן, אבל זה צריך לזכור. צריך להיכנס יותר לעומק של הדברים, כי מי שאומר הימין אלים, הוא לא אומר הימין אלים. הוא אומר הימין הוא מזרחי, והמזרחי הוא ניאדרטל, והניאדרטל הוא יודע רק מכות ואלימות. זו השפה, זה הסאבטקסט. לזה אני לא מוכן, אני ימני, מזרחי, מהפריפריה, ברוך השם, יש לי איזה... אל תרביץ לי. לא, לא, יש לנו אנשים בשביל זה. כן. אבל זה פשוט מחליא אותי, השיח הזה. ואנחנו מתפקידנו פשוט לעקור אותו מהשורש. אגב, הדוגמה המצוינת, הדוגמה האמריקאית היא דוגמה מצוינת. אגב... אתה רואה את האלימות בשמאל, אלימות של שמאל. שימו לב, שימו לב. אגב, טראמפ הוציא את אחד הארגונים האלה. אנטיפה, אנטיפה. הוא לא הוציא אותו מהחוק, הוא תראו אותו כארגון טרור, זה עוד יותר. יש אנטיפה גם בישראל. צריך להגיד, יש הרבה... הגיע הזמן? השר דודי אמסלם, אתמול שהוא אמר את הדברים הנוקבים ליואב סגלוביץ', חבר הכנסת יואב סגלוביץ' במליאה, אז אחד הדברים הראשונים שיואב סגלוביץ' אמר לו, אתה יודע לקרוא, אתה קורא עיתונים? לא, אתה יודע, אתה קורא עיתונים? הוא שאל אותו בפליאה. זה התדמית, זה הדלגיטימציה הזאת. אני מבטיח לך ששניהם יודעים קרוא כתוב באותה מידה, בסדר? איך שהוא, יש לי תחושה שסגלוביץ' לא הרבה יותר אינטליגנט מדודי אמסלם, ואולי פחות. ואני קושרת את זה גם, ואני קושרת את זה גם לאמירות נגד מירי רגב שהיא לא קראת צ'כוב, והקריקטורה לפני מספר ימים בארץ, לפני משהו כמו שבוע בארץ, שמרים את אוחנה, וישי בן חיים, ודודי ביטון או אמסלם, אחד מהם היה שם. הדוקטור, כאילו, הדוקטור. והדוקטור, ומבזים את הדוקטור. אני כן קורא את צ'כוב וכאלה, ואני מבטיח לך שבשמאל יש פחות אנשים שקוראים צ'כוב מאשר בימין. בנוגע להשוואה בין סגלוביץ' לבין אמסלם, לדעתי אמסלם כן קרא. אני חושב, אני תחושתי שאמסלם יותר אינטליגנט בכל מאבק. לא נתייחס, לא נופל מסגלוביץ'. זה מתחבר לאותו נושא של הדומינם, של להשפיל אותך, אתה ימני, אז אתה כנראה איזה משהו כזה, איזה אומלל כזה, שצריך לזרוק אותו לזה. טוב, חברים, בוא נתייחס לדברים הבאים. כנרת בראשי, עורכת הדין, והייתה בשעבר פרקליטות, מעלה את הדברים הללו בהקשר של שופט מזוז, שופט עליון שלא מבין על מה הוא מדבר, נשאר לקוות שהוא מבין מה הוא כותב, על יציב קבילות הציבור, שפתר בעצם את השופט מזוז בעניין, והוא כתב, הוא לא הבין, כלומר, מותר לו לא להבין. גם אני לא מבין איך מקבלים 100,000 שקל בלי לדעת. אני ראיתי את ההחלטות האחרונות של הבג"ץ, ואני מסכים שהם לא מבינים. יש שם בעיית הבנה מאוד מאוד חמורה. הם לא מבינים את תפקידם, הם לא מבינים את מקומם, הם לא מבינים את גבולות הדמוקרטיה. אני צריך להגיד, זה בהקשר על כך שהשופט מזוז אמר על... השר הלאומתי. על השר הלאומתי, השר אוחנה הוא לאומתי. נכון, עכשיו הזדמנות להתייחס למה שאוחנה עשה במערכת המשפט, כי זה מצוין, כי גם זה תוצאה של זה. אוחנה בשנה של מינוי זמני, של מצב של ממשלה זמנית. שנייה, לפני זה. תראו, השר אמיר אוחנה טען לניגוד עניינים של השופט מזוז. והוא צדק. אגב, אני קראתי היום דוח שמעל 40%. דרעי נפסל מלהתעסק עם רון קובי, רק כי הוא אמר את המילה טרול. אוקיי, הוא אמר עליו את המילה טרול, וזה הקשר באמת טרוליסטי, ובגץ אמר לו שהוא פסול. אז אותו בגץ עצמו על ביטוי כמו שר לעומתי, שזה ממש כאילו ביטוי נגטיבי, לא... אגב, עכשיו הוא אומר, הוא לא הבין. אני קראתי מחקר היום שמראה שמעל 40% מהתיקים שמגיעים לשופטי העליון, הם מצויים בניגוד עניינים. זה פסיכי. זה פשוט פסיכי. כמו הסיפור שחשף ליבסקינד על הנסיעה. מדהים, וצח שפיצן צריך להגיד דברים מדהימים על ניגוד עניינים. אחרי שהם מצהירים ניגוד עניינים, הם לא מתייחסים לזה. ואז הגיע השיא עם שפי פאט, אם שמתם לב. נכון. טוב, חברים, יש מערכת המשפט שיש הרבה מה לדבר. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסום, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, מצטרפת אלינו חברת הכנסת קטי שטרית, הליכוד, שלום. שלום וברכה, צהריים טובים. אני רוצה לפתוח דווקא בהצעת חוק שאני הופתעתי שהוגשה, שנוגעת לחג, צריך להגיד חג, האחד במאי בישראל, שעדיין הוא מסווג בחוק כחג. אז יופי. טוב שאמרת חג, כי זה ממש לחלוטין לא חג. מדובר ביום, באחד במאי. אבל החוק קובע שהוא חג בישראל, בגלל זה אמרתי. הוא נמצא במסגרת חוק שבכלל נקרא חופשה שנתית. אבל מה שמכעיס זה שמדובר באחד במאי, שזה אחד הימים שבהם משקפים את המשטרים הטוטליטריים, הסוציאליסטים, שברור לנו לחלוטין שבמדינה שלנו כבר הם לא קיימים. אוקיי, אולי, את יודעת, בשנות, בקום המדינה, שבקיבוצים היו תולים את התמונות של סטלין, והייתה הזדהות כזו או אחרת עם הקומוניזם, אבל אנחנו, אין לנו שום סיבה לאדמות לחגוג
יום שלחלוטין לנו הוא לא, הוא לא אומר שום דבר. כי אם אנחנו הולכים וקוראים לזה, הרי יש לזה כל מיני שמות שנתנו לזה, יום העובד, יום הזה. כן. אז כל יום אחר יכול להיות יום העובד. למה דווקא ראשון למאי? מה גם שזה שם אותנו בכפיפה אחת עם צפון, עם צפון קוריאה, שיש לה אצטדיון שנקרא אחד במאי, ששם הוצאו להורג כל מי שהיה נגד המשטר הקומוניסטי. שם אנחנו רוצים לשים את עצמנו? או שבאחד במאי האחרון, צעדו ברחובות חיפה, איימן עודה, וחבריו מהרשימה המשותפת, עם דגלי אש"ף. כן, צעדנו שם וקראו, כל יום. זה, כן, אבל עם דגלי אש"ף, אתה מבין, דגלים אדומים לצד דגלים, הדגל האדום אומר לך משהו? לי הוא לא אומר שום דבר, בוודאי שלא. על, על, על רקע הרי אם אנחנו הולכים לקחת את זה בדיוק כמו שצלב הקרס, שנלקח בכלל מההינדי, מהבודהיזם, רגע, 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 שנייה, חברים. לחלוטין, אני רוצה להבין את הדבר הזה. קודם כל, הבעיה, אני חושבת, הבעיה העיקרית, שכל אחד בביתו שיחגוג כל חג שהוא רוצה, מצידי שיחגגו את חג הפילים. אבל כשאת משלמת... אבל זה בחוק. אבל זה בחוק, וזו הבעיה. עכשיו, מהלך יפה. ואז אני שואלת, אמנם את חברת כנסת, רק... התחלת את הדרך... קדנציה שלישית. קדנציה שלישית. נכון, קדנציה שלישית. המון. קדנציה שלישית, אבל זה. אבל הדברים האלה לא נעשו על ידי הליכוד. עד היום. נכון. את צודקת. אוקיי. בסדר, נמשיך הלאה. אני צודקת, נמשיך הלאה. יש מה לתקן. לשם כך התכנסנו. ברור שמעכשיו אנחנו... אני רוצה לשאול... אחרי שהעברנו את הדבר הזה... אני חייב לשאול אותם להתנגד לזה. האם יש מישהו שהתנגד לזה? זה נכון, נציגי אתמול, אבל שנייה. למה? מה שהיא הכי יפה? חברים, שנייה לפני ההתנגדות. שציצו כל השמאל, הנאור. לפני ההתנגדות, חברת הכנסת שטרית, את אמרת שמדובר בהצעת חוק ולא הצהרת חוק. נכון? לא, זו הצעת חוק שהיא כבר עברה את כל השלבים של הלשכה המשפטית. נכון, וזה לא לשם הצרה, אלא שאתם הולכים לזה. לא, לחלוטין לא. בסדר, אנחנו עד לפה בסדר. מה קורה בפועל? הרי היום מי שנכנס למערכת החינוך למשל, או מי שנכנס להיות עובד באחד מהעיריות, הוא משלם, אומרים לו, תחתום, אתה עכשיו בהסתדרות. נכון. מה קורה בפועל? הרי מדובר בארגונים, מה שנקרא, עותמנים. אין שקיפות, אנחנו לא יודעים מה קורה בפנים. יש כאלה עדיין לא מעט ארגונים בישראל. בסופו של דבר, זה צריך להיות פתרון. נכון שחג, האחד במאי זה התחלה, לבטל את החג הזה בחוק. כן, אבל תשימי את זה בכפיפה. למה? לי הסמלים, כן. כי הסמלים הם דבר, היות והייתי מורה להיסטוריה, כן. אני יודעת שסמל הוא לא... אתה יודע, אנחנו נוהגים לזלזל בסמל. אומרים, זה שום דבר, אין לזה משמעות. אבל זה לא נכון. כי סמל, אנשים נוהרים אחרי סמל. ראינו את זה, לצערנו הרב, עם עלייתו של היטלר לשלטון. ראינו את הנירה, ראינו את, את כל ההתנהגות שלו, את ה... אבל מעבר לזה, חברת הכנסת שטרית, אנחנו לא רוצים לקבול אנשים בישראל לארגוני עובדים. זה, זה לא, זה פשוט לא, זה לא נשמע אבל זה דיון אחר לגמרי. למה? זה אותו דבר. לא, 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 לא. כדי לדבר, לא. זה שונה לגמרי, כי אם אנחנו מסתכלים היסטורית על, על האחד במאי, מדוע בעצם הוא התחיל וכו' וכו', המשמעות הייתה יכולה להיות אחרת לגמרי, כי דיברו שם על תנאי, תנאי שעות עבודה. המחלוקת הייתה לגבי, הרי זה התחיל בקנדה, כשפועלי הדפוס נעצרו. אז אתם לא תגעו בהסתדרות. אתם לא תגעו בהסתדרות. אני אגיד לך, אני מבין אותה, אני מבין אותה משתי סיבות. אחת, יותר קל להתעסק עם סמל, יש לו יותר סיכוי לעבור. ושנית, מפחיד קצת להתעסק עם ההסתדרות. אתם הולכים כבר לתאום. זה קצת מובן, אני לא... אני פגישה קצת מיותרת בדיון, כי היום כבר החלטתי... השאלה, לא. אבל לא. את מתכוונת לעשות את זה? להתקדם לשם? תראה, אני כמי שצמחה בהסתדרות המורים, מוצאת לנכון, חד משמעית, להגיד לך, שהסתדרות המורים, כמי שמגנה על המורים, אתה יודע, לפעמים מעבירים מורה, קצת בגלל שהמנהל לא פה ושם, לא, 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 ההפך. ראינו מה היה בקורונה. חשוב, מה קרה עם הקורונה? הנה, תראו כמה צדקה הסתדרות המורים. הדוגמה של הקורונה, מיליוני שקלים על הקורונה, היא דוגמה להסתדרות ארגון מושחת. לא, בגלל יפה בן דוד, לא, לא, לא. בגלל שהיא ביקשה שזה יהיה בקפסולות, שזה יהיה ב... לא, בגלל שמיליון אנשים היו בחל"ת, ועוד 500,000 איבדו את הבית, והיא התעקשה שהמורים לא יתרמו הרבה ימים. אני חושב שמשהו קורה היום, התנגדה להצעה. 131 לחמישי, עד היום, אתם יודעים מה הנתונים? היום כבר יש 9,000, מעל ל-9,000, שנמצאים היום בבידוד, כתוצאה מ... הכל בסדר. שימו לב, בגלל שלא הכינו את מערכת החינוך, כמו שצריך, כל הלחץ התקשורתי... אבל המאבק של הסתדרות בלחץ. הלחץ על זה שאנחנו יותר מדי מאיימים, ואין כלום בעצם. קטי, המאבק... וזה משהו שעובר, אתה זוכר? כל הפרופסורים למיניהם,
אני לא רוצה לציין את שמות אותם פרופסורים. כן, לס ומטה. זה כלום. זה אין צייק, אין צייק, דברים שלך. אני רוצה להסביר משהו. המאבק של ההסתדרות המורים, וזה דוגמה אגב לכל מערכות ההסתדרות, יש בו גם חלקים נכונים לפעמים, כמו הסיפור הזה של הדאגה לבריאות של המורים וכל זה, אבל בסוף בסוף, המאבק העיקרי היה כסף. אוקיי, הם רצו יותר כסף, פחות מחופשה. והחלק המהותי פה, שזה התנהלות לא נכונה. יש אנשים בישראל שנכנסים למשרד החינוך וכופים עליהם להיכנס להסתדרות, ולא מעט פעמים ההסתדרות מתעללת בעובדים. חד וחלק. עם הם כסף, זה הולך למשכורות, ו... אבל אתם יותר גרוע, יותר גרוע. יש פה נציגת ליכוד, הסתדרות באופן כללי. כל הכלכלנים המובילים... יש פה נציגת ליכוד שאומרת, אני בעד הסתדרות המורים. הם עדיין מפחדים, לא, זה לא עניין שאני בעד הסתדרות המורים. אני בעד שיגנו על המורים, אני לא בטוחה שצריך. זהו, זה מה שאוכל. הם לא מורים יכולים להגן על עצמם. המורים יכולים להגן על עצמם. אם אתם מדברים לחלוטין, לא, אני מאמינה. קטי, אני אספר לך משהו, שנייה. אני מאמינה בכלכלה ליברלית, אני צמחתי. נהדר. אני ז'בוטינסקאית ואני מאמינה בזה. אבל אני חושבת שהדיון היום, כי את הזמנת אותי גם בגלל החוק, אני כן רוצה דווקא להתייחס לסימבוליות. כי את יודעת מה, דווקא מי שהגיע מישראל השנייה, כל הזמן, את יודעת, אם זה היה תלוי בי, אז היום הייתי נשארת, אותה תופרת, כל המורים אז דאז אמרו לי, שם צריכה להיות, בסך הכל בגלל ששם המשפחה שלי היה פרץ, חס וחלילה שאני אגיע לתקרת הזכוכית. ואם אני נמצאת פה היום כדי להגיד לכל מי שנמצא פה שאפשר ורצוי וכדאי, זה, בגלל זה אני דווקא מתעכבת על הנושא הסימבולי. אגב, טוב, למה? אנחנו חייבים לעבור נושא, חייבים לעבור נושא. רגע, ברשותך משפט סיכום כלכלי. חבר'ה, לא, לא, שנייה, אני רוצה, אתם תשלימו בסוף, ועדת הקורונה. כן. את חברה בה? כן. בואי תספרי לנו... גם בוועדת הקורונה, גם... אז היום קיבלנו... באיזו עוד ועדת את חברה? וואי, הרבה. המון. ועדת הקורונה, חינוך, מעמד האישי... יש לכם הרבה עבודה. הבריאות, שזה עבודה ורווחה, יש הרבה מאוד עבודה, ואני רוצה להגיד לך, היום, שתי הוועדות שנכחתי בהן, הנתונים שהוצגו לפנינו היו נתונים מדהיגים, וכל אותם, כל אותם, את יודעת, כל אותם אנשים כל כך חכמים שאמרו שהגל השני לא בדרך ולא, זה לא נכון. מה שקרה שהייתה אדישות, כי ראו שהגל הראשון עבר, אבל אף אחד לא יודע למה הוא עבר בשלום. הוא עבר בשלום בגלל שנזהרנו, נשמרנו, האזנו, הקפדנו וכו'. אני מיד מוציא מסכה. אתם זוכרים? אתם זוכרים שעמדנו בתורים? בסופרמרקט, ברור. היום כל אחד יכול להיכנס. ואיזה נתונים ואין... אתם רואים היום? הנתונים מראים שיש עלייה. עכשיו שימי לב, יש בתי ספר שהם אזוריים, יש בתי ספר שהם שכונתיים, שמגיעים אליהם אנשים, ילדים מאזור מסוים, והאזורים זו הבעיה שמגיעים אליהם באמצעות הסעות. כשמגיעים באמצעות הסעות, אז תראי את ההתפשטות, כי גם ילד בכיתה ד' יכול, הוא נוסע באותו אוטובוס של ילד בכיתה א', או ילד בכיתה ח'. אז את רואה את ההתפשטות שיכולה להיות בחבר... יש היום אלפי תלמידים בעצם, נכון? אלפי תלמידים שנמצאים בבידוד. תלמידים, צריך להגיד, גם צוותי הוראה. נכון. את רואה אופציה שיהיה סגירה נוספת של מערכות החינוך בישראל? אני רואה שזה בדרך, אלא אם כן, מה שאני הצעתי היום בוועדת חינוך, יישבו משרד החינוך, משרד הבריאות ומשרד האוצר. כי זה שלושה גורמים, זה שולש כזה, שהוא חייב לשבת ולנסות לפתור את הבעיה ולנסות לחשוב. אני טוענת שאם חוזרים לקפסולות, אז במידה ויש ילד בתוך הקפסולה שהוא חולה, אז את לוקחת את כל הקפסולה ומבודדת. מה שקורה היום, בגלל שכולם חזרו ביחד למערכת, אז כל בית הספר יוצא. כי אין הפרדה, אתה יכול לעבור בפרוסדור, אתה יכול לצאת לחצר, אתה יכול... צריך להגיד, יש פה ניהול לקוי של, באמת, של ה... יש לי שאלה רק... חזרה ל... אני אומר, צריך לעשות חשיבה. תראי, לא, בינתיים אנחנו לא נמצאים במצב קטסטרופלי, אבל אנחנו מתחילים, אנחנו מתחילים להגיע לאיזשהו נתיב לא בריא ולא טוב. אבל אמירה שלך, יש סיכוי שיסגרו את מוסדות החינוך. יש סיכוי. אני אומרת, לפי הנתונים שראיתי היום, אני חושבת שזה בדרך, אלא אם כן, מיד נתעשת. ואנחנו צריכים להתחיל בצעדים, בצעדים דרסטיים. גם בתעסוקה? ולהגיד לעצמם, תראה, זה תוצאה, זה, תראה. הרי אם הילדים לא הולכו לבית הספר, ההורים לא הולכו לעבודה, וכן, זה מתגלגל. לא, אבל גם מבחינת נעילה בתקנות, כאילו, של 10 אנשים, וכל מה שראינו בהתחלה, של 30% וכל זה. אני מאוד מקווה שלא. אני אגיד פה הדאגה. שימו לב למה שאני אומרת, ותנסו להבין לאן אני חותרת. הציבור היה מאוד דרני, הוא היה מאוד ממושמע. פתאום הוא ראה שהקומה היא לא כזו, אנחנו לא איטליה ולא ספרד, אבל זה... אבל זה דווקא בגלל שהיינו מאוד מושמעים. אז הוא אומר, זה לא נורא, אז הוא מפחידים אותנו. אולי זה שפעת עם יחס הציבור. כן, זה שפעת, זה עובר, ואפשר... לא, לא, יש לי שאלה. זה קצת ביצה ותרנגולת כזה. אמירה על המסעות לפולין? ברוך השם. ברוך השם. תראו, הרי כל הסיפור הזה היה הזוי מלכתחילה. כי אם ביטלו 98 משלחות,
ביטלו, מעל ל-9,000 תלמידים לא נסעו לפולין, שהיו עתידים לנסוע לפולין, לאירוע שהוא אירוע חובה, ומס, לקח הרבה זמן לבנות את הקונספט הזה של המסעות לפולין. אנחנו מוצאים היום את עצמנו במצב שבו הודיעו להורים, תקשיבו, אין משלחת, אין כסף. עכשיו, אתה אומר לעצמך, רגע, איך זה יכול להיות? הרי אני, אין לי שום קשר לחברת הנסיעות. אני שילמתי את זה לבית הספר, שהעביר את הכסף למשרד החינוך. משרד החינוך ערך את ההתקשרויות, ערך את החוזים, ערך את כל ההתנהלות, הוא גם זה שהחליט שלא יתקיימו המסעות. אז אם אתם החלטתם, מה אתם רוצים מההורים? 21 מיליון שקלים, תקשיבי. זה שוט של מסעות לפולין. וואו. זה גזל. וואו. ולכן, שר החינוך ממש נכנס בימים הראשונים שלו, מיד הבין את גודל המשבר הזה, וקודם כל הוא החליט דבר כזה. אני מחזיר את הכסף. אחר כך נעשה את ההתחשבנויות, טוב, אבל קודם כל שההורים יקבלו. חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. חברים, אתם תגיבו מיד אחרי הפרסום, אתם חייבים לצאת להפסקה קצרה ומיד חוזרים. חזרנו, חברים. תסכמו לי את הדברים. אני רוצה להגיד משהו על הסתדרות. אגב, חברת ועדת הקורונה וועדת החינוך בכנסת אומרת, יש סיכוי שאנחנו חוזרים לסגור את זה. זה חתיכת כותרת מה שהיא אמרה פה. אבל אני רוצה להתייחס לנושא השולי יותר של ההסתדרות, שמטטים אותו מתחת לשטיח, כי הימין לא אוהב באמת להתעסק עם מערכות מיושנות וכבדות. הימין מאוד אוהב להתעסק. הוא אוהב לדבר עליהם. משום מה, נציגי הימין לא מדברים. נציגי הימין, אני מדבר על נציגי הימין. עכשיו, צריך להבין משהו אחד. כל חוקר הגיוני, מג'ון סטיוארט מיל ועד ריצ'רד טיילר או כלכלנים מודרניים, אומרים את זה על השולחן, שהסיבה שמערכות החינוך המערביות ברובם כושלות, היא סיבה אחת, כי הן ממשלתיות, כי הן מתנהלות בצורה הסתדרותית. כן. כי אין תגמול למורה איכותי יותר, וכולם אותו דבר, וכל המורים באיזו שיטה של קום המדינה שאנחנו מכירים פה. ברגע שניהל את המערכת הזאת, אנחנו נקבל מערכת חינוך יותר טובה, אנשים ירצו להיות מורים, לא יצטרכו להגן עליהם. הם יהיו טובים, ולכן הם יגנו על עצמם. מישהו צריך להגן עליהם? אנשים רוצים להיות מורים. כן, אדם טוב, העבודה שלו מגנה עליו, הוא לא צריך הגנה חיצונית, הוא לא צריך גוף מסואב שישמור עליו. אני מכירה המון אנשים במערכת החינוך, מיואשים, פשוט מיואשים, בגלל, ואתה יודע, אפילו היו הפגנות בתקופת הקורונה, ואמרו על בן דוד, אחרי שהתראינה, אמרו לי בשיחות פרטיות, היא עושה לנו נזק. זה מתסכל, זה מתסכל, וזה מפחיד לראות שאישה כזאת מייצגת את מערכת החינוך שלנו. ואנחנו רגילים לבקר את ניסנקורן ואמיר פרס, נציגי ההסתדרות, אבל צריך להגיד שבתוך הימין יש, ויש לא מעט, יש לא מעט. והימין לא נאבק בהם גם. משהו שבהמשך למה שקטי עושה, חברת הכנסת, שני דברים. אחד, אם היא תעביר את זה, אני לא רואה איך זה עובר, כי כדי להעביר... החג? כדי להעביר חוק, צריך לעבור את ועדת השרים. כן. רגע, אז... מי יושב ראש ועדת השרים? לא, סליחה, צריך לשים, לחקיקה? צריך לשים, לא, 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 לא. חברים, צריך לשים את הדברים. רגע, בוא נדייק. היא קיבלה פטור מחובת זה, היא הניחה כבר את ההצעה. זה לא עובר ועדת שרים, זה הצעת חוק פרטית, זה התקבל בנשיאות הכנסת, וזה הונח על השולחן. רץ קדימה. מצוין. אין רוב נגד זה בכנסת. באופן, אגב, אני לא רואה איך זה יהיה רוב נגד זה, אני די מאמין שזה יעבור, כי זה באמת, זה זניח. אפשר לדבר על סמלים, אפשר לדבר על דברים נחמדים עד מחר, זה זניח, בגלל זה אנחנו מפסידים כל הזמן, דרך אגב. ואם אני בנעליה, אני לא מבטל את יום החג, אני הופך אותו ליום תענית. כדי שנזכור את ההסתדרות ואת הסתדרות המורים. צריך להגיד שאני חושבת שגם ניסנקורן ופרץ מבינים שזה עניין מיושן. נכון, אין במקום אחר. זה לא יכול להיות בחוק. מי שחוגג שיחגוג... על פרץ אני לא בטוח, על ניסנקורן אני כבר חושב שהוא מבין. אגב, כאיש ליכוד אני יכול... חד שמח למי שחוגג מה שאומרים, אבל זה בחוק, כיום חופש בחירה. אין לזה שום סיבה, אין שום סיבה. כאיש ליכוד שהיה בתוך המערכת ועדיין בתוך המערכת, אני יכול להגיד לך דבר כזה. חברי הכנסת שלנו מצוינים והם רוצים לעשות המון טוב. בליכוד יש פריימריז, ובהסתדרות יש ליכודניקים. זה כוחות שלא מתחברים ביחד. נכון. זו אחת הסיבות שאנחנו לא נאבקים בזה. זה בעיה אמיתית. לזכותו של, למשל, שלמה קרעי, הוא לא מפחד, זה הולך עם זה עד הסוף. אני צריך להגיד עוד משהו על כל מה שנאמר פה, משפט הסיום. הנושא של עיסוק בסמלים, או במילים, או בחוק הלאום, או בכל מיני זה, זה קצת בעיה ימנית. כי הם תופסים שהח"כים שלנו לפעמים חושבים שזה כותרת יותר קלה, פחות עבודה, פחות מלחמה, אותו רף של כותרת. אם אנחנו בתקשורת נדע לתת את הדגש יותר על פעולות מעשיות, על באמת לבטל את ההסתדרות, על לבטל גופים כאלה, אז נראה אותם שמה. הם יודעים, לחפש את הכותרות הם יודעים. אבי גרינצג, מעיין סמון, תודה רבה רבה שהייתם איתנו היום, ותודה לכם שצפיתם. אחרינו, שרה בק, יישארו עמנו, ערב טוב.